הרצליה, יום שני, 17 באוגוסט 2020. הצלם, פלג לוי ואני, נמצאים בביתם של לאה ומרדכי נאור. עבורי, זוהי אחת מני הרבה מאוד שיחות מרתקות ומעשירות שקיימתי עם דוקטור מרדכי נאור במהלך 25 השנים האחרונות, רבע מאה. לרוב השיחות שלנו הייתה איזושהי תכלית פרקטית. ענייני מוזיאון חיל האוויר, ענייני הצלת ושימור שרונה, ענייני רשימת אתרים לשימור ברמת גן, שאלה כזו או אחרת שהייתה לי או לא. ואילו הפעם המטרה שונה. הפעם בא התלמיד מלפני 25 שנה לראיין את המורה האהוב עליו ועל דורות של תלמידים, קוראים, מאזינים וצופים לכבוד יום הולדתו ה-86 של דוקטור מרדכי נאור, שיחול השבוע ב-19 באוגוסט. בוקר טוב לך, דוקטור מרדכי נאור. בוקר טוב, אבי, בוקר טוב. מדוע, כשהצעתי לך לשלוח לך מראש את השאלות לרעיון הזה, ויתרת מיד בקלות על הנוחות שבדבר, וזה הזכיר לך מישהו? כן, באמת סיפרתי לך דבר שאני תמיד הולך איתו. לפני המון שנים, אני חושב לפני 46 או 48 שנים, בתחילת שנות ה-70, אני הייתי אז איש חדש בגלי צה"ל, סגן המפקד, וקיבלנו הזמנה לערוך ראיון עם משה דיין, שר הביטחון. ופנינו לה והצענו לו לשלוח אותו שאלות, כמו שרוב המרואיינים מבקשים. והוא נתן תשובה מאוד מקורית. הוא אמר, תודה, לא. שאלנו, זה כבר היה שבאנו אליו לדבר איתו. אמרנו, למה אתה לא רצית את השאלות? הוא אומר, תראו את ההבדל ביני לבינכם. אני שר הביטחון, אבל בינינו יש לי חיים די דפוקים. יש לי חיים די דפוקים, אני עושה ככה, אני עושה ככה, אני עושה ככה. עכשיו, אם יהיה לי השאלות מראש, אני גם צריך להתכונן אליהם, זה לא יהיה ספונטני. יותר טוב שיהיה לי הפתעה. לכם יש חיים מעניינים, אתם כל פעם באים לאיש אחר. לי יש חיים משעממים. אני רוצה שהם יהיו לי יותר מעניינים, בלי שאני אדע את השאלות. פשוט צודק. לגמרי. שכנעת אותי. מדוע בחרת להיכנס לאחרונה לפייסבוק בגיל 86? ומדוע לא עשית זאת קודם לכם? מדיה חברתית. למה לא עשיתי קודם? כי לא בא לי, נגיד את זה ככה. ראיתי שאחרים עושים את זה, יש לי מספיק דברים לעשות. ולא חשבתי שהעניין הזה, אבל מה, הבת שלנו, דוקטור יעל רם קוראים לה, שכנעה גם אותי וגם את לאה, שיותר טוב להיכנס לזה. ואני מוכרח להודות גם בשמי וגם בשמה ליעל, כי זה כמעט כמו עם משה דיין, כן? זה מוסיף הרבה יותר טעם. לראות מה כותבים, פתאום גילינו המון חברים ישנים שנכנסו בתור חברים, אנחנו חברים שלהם, הם חברים שלנו, וחוץ מזה גם זה נותן מין גירוי לחפש חומרים ישנים וחדשים. אני כרגע נמצא אגב רק שבוע אחד שם. נכון. ובשבוע הזה כבר פרסמתי שלושה פוסטים, שאני בדרך כלל כותב, נאמר דברים, מעין אקטואלים. אני אומר מעין אקטואלים, לדוגמה, שירד גשם באוגוסט, לפני שבוע, אז אני נזכרתי, ויש לי גם סימוכים לזה, שאני נולדתי באוגוסט בגשם. ומצאתי עיתון מהימים ההם, שסיפר על הגשם, וסיפר על אסונות דרכים. המילה תאונה עוד לא הייתה. ולימים גם פעם סיפרה לי אמא שלי שהיה גשם, ולא האמנתי לה. באוגוסט, גשם. מאיפה לוקחים גשם באוגוסט? מסתבר שהיו יומיים וחצי גשם, לא מי יודע כמה חזק, אבל גם ברקים ורעמים, וקישרתי את זה עם הגשם של ימינו, וראה לך סיפור קטן. תמיד יש גשם ביולי-אוגוסט, ותמיד הזיכרון קצר ביחס לזה, כי זה לא מסתדר. תמיד, תמיד יש. ותמיד אומרים, אף פעם לא היה. תמיד אומרים, אף פעם לא היה. הפייסבוק הוא באמת כמו נייר ועיפרון. אתה יכול לעשות איתו, כמו ציוד משרדי, אתה יכול לעשות איתו פלטפורמה, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, וגם אני מאוהביו, ואני אשאל עכשיו על הנושא הכי חם בפייסבוק. תהיה לי שאלה אקטואלית אחת בריאיון הזה. שאלה שנגיד שהיא ציבורית חברתית. הנחל האסי.
עמדתך בסוגיה הזאת של נחל האסי, האם לניר דוד, תל עמל, היישוב הראשון של חומה ומגדל ולאורחיו, או לציבור כולו, או שצריך למצוא איזו פשרה יצירתית? תראה, אני חושב שצריך למצוא פשרה יצירתית, ואני חושב שאני גם יודע איך. הנחל עובר בתוך הקיבוץ, נאמר, חצי קילומטר או 3/4 קילומטר, אבל הוא ממשיך אחר כך לא לכיוון בית שאן, לאורך לפחות 5 קילומטר, אולי יותר. למה לא לקחת חתיכה טובה מהנחל? הנחל יפה מאוד בכל מקום. ולהכשיר אותה לציבור. אני לא בטוח שהעניין הזה שכל פעם יבואו כולם לתוך אותו קיבוץ, זה פתרון טוב. אבל אני אומר את זה מרחוק, כי אני לא כל כך מהסביבה. אבל אני תמיד זוכר את היופי של הנחל בתוך הקיבוץ. אבל עוד פעם, נדמה לי שהנחל אסי עוד זורם הלאה, עד שהוא מגיע לירדן, אני חושב שהוא מגיע בסוף. ויש בוודאי מתל עמל או מניר דוד, אבל זה 10 קילומטר. אבל בוא נגיד בשטח של, שעדיין ממערב לבית שאן, יש בוודאי כמה קילומטרים. נדמה לי שראוי לבדוק את הדבר הזה. ספר בבקשה על החוויה וההוויה הזו של להיות ילד, נער, בן 14, בעת הכרזת המדינה וקרבות מלחמת העצמאות. מתי ובאילו נסיבות ראה הילד מרדכי לרנר במו עיניו את האויב המצרי, על הקרקע ובאוויר? האם הייתה לך תחושת החמצה מסוימת, שאתה צעיר מדי מכדי ליטול חלק במלחמה, להיות בפלמח בעצמך? זאת אומרת, הגבוליות הזאת של הגיל הזה של טינג'ר במלחמת העצמאות. כן, אבל זה לא טינג'ר, זה קצת פחות. כי אני הייתי במלחמת העצמאות, הבר מצווה שלי הייתה כמעט ערב מלחמת העצמאות. זאת אומרת, אני במלחמה בין 13-14. ואתה לגמרי צודק, היה כאן בהחלט תחושה לא טובה. לא טובה, אני מדבר, החמצה. כי אנחנו היינו מבינים פחות או יותר את הכל. אני מדבר, ילד בן 14 כבר מבין די הרבה, ולמעשה לא יכול לעשות כלום, או כמעט כלום. מה כן עשינו? היינו בכל מיני פעילויות כאלה, תקרא להם גדניות, או טרום צבאיות, שכמובן הקדימו את היו יותר מוקדמות אצלנו, בגלל שהיינו אנחנו היינו כחצי שנה, יותר קצת, כ3/4 שנה, אפשר להגיד תחת אש. זה קצת מוגזם, אני אגיד לך למה. כי רוב הזמן היה רגוע, אבל היו כמה ימים, אם אני זוכר נכון, ברחובות היו 7 הפצצות מצריות. בין מאי לבין דצמבר. ולפחות 1 או 2 אני חטפתי כמעט על הראש. אותן, זאת אומרת, היינו ממש בתוך העניינים. היינו גם פוחזים לא קטנים. אני זוכר, היה לי חבר שתמיד אמא שלי הייתה אומרת, לך אליו, לך אליו. למה? כי הם חפרו ממש מקלט תת-קרקעי. עמוק נורא, אולי 4 מטר, בתוך האדמה, היה לו גג פח, והיא אמרה, יותר טוב שתהיה שם או שתהיה אצלנו, כי אצלנו זה חפירה על יד הבית. ואני זוכר אבל שאנחנו, אני והחבר שלי, שקוראו לו מוצי, היינו יושבים על המדרגות, מחכים למטוסים. כשהמטוסים היו צוללים, היינו מחכים עד שהם היו באמת די נמוכים, כי הטווחים לא היו גדולים. ואז, ברגע האחרון היינו מזנקים למטה, שומעים את הבומים, ותקף יוצאים למעלה. עכשיו, מחכים 10 דקות. אם בינתיים, או 15 דקות, אם בינתיים כבר היה אותה הרגעה, ראינו כבר איפה נפלה הפצצה, רצים לראות מה קרה. עכשיו, היה לנו הייתי אומר, מחזות, בדרך כלל, אגב, לא נוראים, כי לא כל מקום נתנו לנו גם לגשת, אבל אני רוצה לספר לך דבר שדווקא שייך לחיל האוויר. במקום שנמצא היום, פחות או יותר המכון הביולוגי, זה היה בית של איזה שייח ערבי. ושם היה פרדס גדול על ידו, ויום אחד אחרי זה הפצצה והרגעה, אומר לי חבר שלי, שמע, יש סיפור מעניין נורא. נחת מטוס מצרי בנס ציונה. איפה? על יד בית השייח. מה עושים? לוקחים את האופניים. נס ציונה זה 3 קילומטר, 4 קילומטר, זה לוקח באופניים, 10 דקות, 20 דקות. באים לשם, לא היה קשה לגלות למה, כי הוא גילח שורה שלמה מהפרדס. ובאנו,
אני מניח שבאנו, נגיד, שעתיים אחרי שזה קרה. היה שם רק איזה שומר חייל או משהו כזה. הוא ניסה למנוע אותנו, אבל זה כמובן לא עזר לו. והוא סיפר לנו שבינתיים כבר לקחו את הטייס. הטייס נתפס. ופרקו את המקלעים ועוד כל מיני דברים כאלה. ואז אנחנו ניגשנו לפרק את הדברים האחרים. ספיטפייר. כן. למשל, חלק מהחופה של ה... איך קראו לזה? צולולויד. זה היה מין פלסטיק של הימים ההם. החלק השקוף. השקוף. היינו מחממים את זה באש ועושים את זה כל מיני דברים. חותך ניירות, כל מיני דברים כאלה. ולקחנו כל אחד איזה רבע מטר מרובע, ועוד ברגים וכל מיני דברים כאלה. המטוס עמד ממש בתוך השורות. וככה בילינו את המלחמה. אני גם תקופה מסוימת הייתי צופה מעל המגדל. המגדל מים של רחובות. כן. וכתבתי את זה אפילו ספר. מיומנות. לא, למעלה על המגדל. והיה לנו תפקיד אחראי לגמרי, כי היה לנו טלפון נלן, שמסובבים ככה, ושהיינו רואים, לימדו אותנו את ההבדלים בין מטוסים שלנו ושלהם. אגב, בהתחלה זה לא הייתה בעיה, כי לא היה לנו מטוסים. מטוסי קרב, אני מדבר. ואחר כך לימדו אותנו, והיינו רואים מטוס, אז היינו מסובבים את הנלן למכבי האש, מכבי האש הייתה סירנה, ואחר כך זה היה מחזה, איך נגדיר אותו, מעניין, מרתק אפילו, לראות איך כולם, אתה עושה את ההזעקה בעצם, אתה גורם להזעקה, ואתה רואה איך אנשים, מלמעלה אתה רואה את זה, איך אנשים רצים. אתה פיקוד העורף. כן, עכשיו, אני פעם אחת נתפסתי בדבר מאוד מאוד לא נעים. היה יום אחד, אנחנו תקופה מסוימת עברנו, אני ואימי ואחותי, אבא שלי סירב, הוא היה גיבור, כן, הוא לא, למרתף של בית מכבי האש. היה שם מרתף משוריין מאוד, ויום אחד הייתה הפצצה בבוקר, ואחר כך היה 4-5 שעות שקטות, ואמרתי לאמא שלי שמשעמם לי, אני רוצה לרוץ רגע לרחוב להביא עיתון ערב, ידיעות אחרונות. והיא אמרה, בתנאי אחד, רץ וחוזר, זהו, לא לשום מקום אחר. אמרתי לה, אמא, שמחה עליי. קיצור, אני בא לשם, קונה את העיתון, בינתיים מגיע חבר שלי, ששמו היה חנן, ואומר לי, אתה רוצה לראות דבר מעניין? אני אראה לך, בוא, יש פה בית המועצה המקומית. בית המועצה בבוקר נפגע בעורף שלו מהפצצה. וסיפרו לו, ככה הוא סיפר לי, שהעובדי המועצה הוציאו את כל התיקים ואת כל הדברים, הלכנו לראות את זה, חטפנו אזעקה, שמה. עכשיו, מה עושים? לרוץ עד לבית מכבי אש, זה איזה 400 מטר, אולי יותר, אולי חצי קילומטר. לא תספיק. לא, הוא אומר, בוא אליי, אני גר קרוב. באמת, הוא גר 200 מטר. רצנו אליו, נכנסנו אליו, היה להם בסלון ספק מקלט על החלון, הם שמו 3 שקי חול, וזה היה המקלט. עכשיו, היו שם אמו, ושני אחים קטנים שלו, ואנחנו נכנסנו, ומטוסים ירדו, מטוסים ככה, מטוסים שם, לאט לאט ההפצצה התקרבה, ואז קרה שם דבר מאוד לא נעים, האמא קיבלה היסטריה. התחילה לבכות נורא, ועכשיו, קודם כל החבר שלי קבר את עצמו באדמה, אבל שני הילדים הקטנים הצטרפו למקהלה, וככה זה נמשך איזה חצי שעה. אחר כך זה נרגע, ואני אמרתי שאני הולך, אמרה לי, הגבר, אתה לא הולך לאף מקום, היה אותו הרגעה, וחיכיתי עד אותה הרגעה והגעתי למקלט. מכאן אני לא מספר דברים כדי לא להפליל את משפחתי. אתה ראית במו עיניך את הקטסטרופה אצל ליפקין? לא. הייתה פגיעה ישירה, בנושאים משוריינים? כן, אני יודע על זה. מה שכן ראיתי, תכף אני אספר על זה, מה שכן ראיתי, שרצתי בחזרה, את הבית של המועצה שנפגע, ואם אתה רוצה אני אצרף לך תמונה שלו. עד היום על העץ אקליפטוס, לא, יש גם שלט, גם העץ נפגע. עכשיו, לגבי ליפקין ידענו, זה היה בערך עוד איזה 400-500 מטר צפונה, הייתה מסגריה על הרחוב הראשי של האחים ליפקין, והאסון הגדול שהיה שם, שהייתה אזעקה, ונדמה לי שני אחים או משהו כזה, ועוד איזה עובד שלהם, נכנסו למשוריין בהקמה, מתוך הנחה שזה... הכי בטוח שיש. כן, ופגע פצצה ישירה במשוריין.
הם קרובים אגב של אמנון שחר קליפקין. זה היה אחד, היו שם כמה אסונות, אני אתן לך דוגמה אחרת. היה לי חבר בכיתה, קראו לו אבי, שגר בכפר גיפטון, והיה להם משך הכלאי, שדה, ירקות וכדומה, הוא יצא עם אמו, לדור, אני חושב, בירקות. ירד עליהם מטוס מצרי, ירד עליהם במקלעים, האמא נהרגה והוא קפץ את העלה וניצל. אז סצנה של מלחמת העולם השנייה. כן, בזה חיינו. האמת היא שלא הרבה זמן, ההתקפות עצמן היו איזה חודש. היה קצת בקרבות עשרת הימים, והיה עוד פעם במבצע חורב. ובמבצע חורב אני קיבלתי, שזה נגמר אפילו, לא חידשו את הלימודים בגלל המלחמה, ואז חיפשנו עבודה בפרדסים. היינו קטיף. מושבת העדרים. כן, ואני הייתי אפילו אחראי על קבוצה של 10 ערבים, מלוד. עכשיו, אמא שלי אמרה, לך לשם. היא לא יודעה על ערבים, לא סיפרתי לה. לך לשם, פרדסים לא מופצצים. זה לא מטרה. כן, אז ככה חיינו שנה. זה היה, אני מוכרח להגיד לך, קצת מפחיד, אבל מעניין. מה עבר עליך שלושה ימים לפני הכרזת המדינה, ב-11 במאי 1948 בבוקר, בו אחר הכרזת המדינה? תראה, היה, ידעו שמשהו הולך לקרות. לא ידעו בדיוק. זה גם היה השבוע של הקרב על צפת, שהיה נדמה לי עוד תשעה, בלילה שבין 19 או 10-11, אני לא זוכר בדיוק. בכל אופן, אני הייתי כבר אז פריק של רדיו. ואני הייתי כל הזמן מחפש ברדיו כל מיני תחנות, אז שידרו כל מיני תחנות של ההגנה, של האצ"ל. הרדיו המנדטורי כבר הלך ודעך. בקושי שמעו אותו, היה רעשים נוראים. ואני, הייתה לי תחנה פייבוריטית, כל הגליל. היום אומרים, כל הגליל מצפת. עד כמה שאני יודע, הם שידרו מאיילת השחר. עכשיו, כל בוקר, 7:30, יוצא מן הכלל, כי אני אוכל ארוחת בוקר, שומע רדיו, רץ לבית ספר ומספר לכולם מה שמעתי. בבוקר שנדמה לי של 11, אם אני זוכר נכון, זה היה יום שלישי, כן, יום שלישי. אני שומע, פותח את הרדיו כל הגליל, ואני שומע דבר, לא יאמן, צפת בידינו. היה קרב כל הלילה, הפלמ"ח, כוחות ההגנה והפלמ"ח, התגברו על הערבים, ועכשיו, בבוקר, כל הערבים בורחים מצפת. צפת בידינו. אני בא לבית ספר, היה לנו מורה נהדר, קראו לו הרצל טורצקי, היה לו מנהג, בשיעור הראשון כל יום, הוא נתן 10 דקות לשפוך את הלב. מה אתם שואלים, מה אתם יודעים, מה קראתם בעיתון, מה... אקטואליה כזו. אני התבטאתי, ואמרתי, אני רוצה להגיד משהו, שמעתי הבוקר ברדיו, בכל הגליל, צפת בידינו. אז הוא מסתובב אליי ואומר לי, מרדכי, אני מבקש ממך, לא להפיץ שמועות שווא. מה שקוראים בימינו פייק ניוז. לא יכול להיות מה שאמרת לי. אמרתי לו, לא קראנו לו המורה, הרצל, אני שמעתי את זה בעצמי ברדיו. הוא אומר, אולי טעית, אולי לא שמעת ברדיו הנכון. אני מבקש להוריד את הסעיף הזה מסדר היום, ונעבור לעניינים אחרים. ככה במילים האלה. מה יכולתי לעשות? עברו שעתיים, נכנס המנהל, קראו לו יעקב שניידר, לימים שריד, היה מנכ״ל משרד החינוך, אביו של יוסי שריד, ואמר, ילדים ואדוני, חבר המורה, יש לי בשורה משמחת. בלילה הפלמ"ח וכוחות ההגנה כבשו את צפת. הייתם צריכים לראות איך כל הפנים מסתובבות למורה, והוא חיפש מקום להיקבר בו. זה קרה ביום שלישי בבוקר. הוא התנצל? לא. ביום שישי הלכנו לבית ספר. אני לא זוכר בבוקר שידענו על הקמת המדינה. אני לא זוכר. אולי ידענו, אבל לא זוכר. בכל אופן, בבית הספר הייתה תקרית עם המורה לאנגלית. אחד התלמידים הצביע ואמר, המורה, או חיים קראו לו בעצם, אנחנו אמרנו חיימוש קראנו לו,
למה אנחנו לומדים אנגלית? הלוא האנגלים היום עוזבים. אז הוא אמר לו, תלמיד יקר וכל התלמידים, האנגלים באמת עוזבים, אבל האנגלית לא עוזבת אותנו. האנגלית זה שפה בינלאומית, ואז תלמיד אחד התביע ואמר לו, לא משכנע. טוב, למדנו באותו יום, חזרתי הביתה בצהריים, ואז אמר לי אבי, שהיום צריך, היום יש אירוע חשוב, בארבע אחרי הצהריים, מקימים את המדינה. והאימא שלי החכמה אמרה, היום אתם תלכו, אני ואחותי, ללכת להתקלח יותר מוקדם, ללבוש בגדים יפים, כי לא כל יום מקימים מדינה, אם בכלל בכלל. חג העצמאות? כן, כן, עכשיו, ישבנו וחיכינו. הם נורא התרגשו, אני לא. לא יודע, לא, אולי לא הבנתי, אני לא יודע. ואז בן גוריון, יש, בהתחלה דיברו קריין וקריינית, הסבירו מה קורה, תיארו את האולם וכל הדברים האלה, ואחר כך בן גוריון התחיל את, את קריאת המגילה, ואחר כך הוא הסביר, אחרי המגילה הוא הסביר שכל חוקי המנדט בטלים ודברים כאלה, ואחר כך הוא אמר, ניגש לחתימות, וזה היה נורא משעמם, כי כאן, כאן, שמעת, כאן, כאן, לא, לא, תיגש אדון זה, אדון שטנר, אדון שרטו, כל מיני דברים כאלה. האמת היא שאז התחלתי להתרגש. באמת, פתאום תפסתי שזה... עכשיו, בערב הלכנו לתנועה. הלכנו לתנועה, הייתי חבר תנועה, ושם היה מסיבת ליל שבת, והמדריך אמר לנו, אתם, אנחנו לא מספיק כנראה מעריכים מה שקרה היום, אבל... יעברו כמה, תעבורנה כמה שנים ותבינו שהייתם אפילו מרחוק באירוע חשוב. מה שאני רוצה להגיד עוד דבר, למחרת בבוקר, בשבת, 15 במאי, בבוקר מקבלים קשר. אז היו מעבירים, לא היה טלפונים. הייתה בשבע וחצי בבוקר דופקים בדלת, מי דופק בדלת? אני ניגש בפותח, איזה ילד עומד, נותן לי קשר. בתשע, להיות במגרש הפועל, יש פעילות חשובה, תבוא. או אתה מוכרח לבוא. באנו כל הילדים באמת, ואז עשו לנו מין אימון צבאי, מקלות וכדומה, איך נגן על המולדת. ואז ראינו בשמיים ארבעה מטוסים שחורים, טסים צפונה, לא ידענו מה זה אפילו. בתל אביב. זה היה מטוסים מצריים שטסו לתל אביב. איזה פתיחה כן? לבאות. אתה במקור רחובותי, אפילו אם נולדת בתל אביב, אתה רחובותי. מי היו עוריך? כיצד הגיעו לרחובות? רגע, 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 שכחנו משהו מקודם לספר, על הצבא המצרי. על השאלה שלך, הצבא המצרי. נכון, הרי אתה... יש לך איזה מעמד, איזה סצנה... כן, כן. כזאת של, שמזכירה מין... פרל הרבור כזה. לא, זה לא פרל הרבור. סצנה כזו שהצבא המצרי מול העיניים שלך. נכון. איזה סוללה. אז בואי נספר לך. הדודה בגן יבנה. לא הדודה, אנחנו גרנו בגן יבנה 8 שנים. והיה לי חבר טוב, הוא גם חבר שלי עד היום, עד היום הוא בנחל עוז, ינקלה כהן. הוא היה ילד בכיתה. אני עזבתי את גן יבנה ב-47. ההורים החליטו לחזור לרחובות. והיינו ברחובות, ובגן יבנה, ב-48, שהתקדמו המצרים והגיעו עד אשדוד, היה פינוי של כל הנשים והילדים, הוא ברח, התחבא, ולא התפנה. אחר כך הוא בא אלינו, היה איתנו כמה ימים, אחר כך הוא אמר, אתה רוצה לראות משהו, מוסקה, אתה רוצה לראות משהו, שיא השיאים. אני אומר לו, מה? הוא אומר, את הצבא המצרי. הוא אומר, תשמע, בעמדה הקדמית שלנו, בערך 0.5 קילומטר מדרום לגן יבנה, יש שם משקפת טלסקופ, מה שאנחנו יודעים היום, טלסקופ. רואים את הצבא המצרי בגודל טבעי. אתה רוצה לבוא לראות? אמרתי לו, בטח. סיפרנו בבית הזה סיפור שאנחנו עושים לחבר לכפר בילו, ולא נחזור אולי בלילה, כי נהיה אצלו. קיצור, נסענו לגן יבנה. וישנתי אצלו בלילה, ובבוקר הלכנו לעמדה הזאת, והמחזה, אי אפשר לתאר אותו. היינו בגודל טבעי לגמרי, זה 2 קילומטר, אני חושב, היה בערך המרחק. ראינו סוללה של תותח, ראינו איך מנקים חיילים מצרים על הטנק, חייל מחבס.
ואני הייתי מוכן להיות שם כל היום, אבל הוא אמר לי, אי אפשר, יש שתי סיבות. קודם כל, גם אחרים רוצים לבוא ולראות, ב' לפעמים המצרים גם שולחים איזה פגז, בהפוגה. אז יאללה, מספיק להיום. באתי הביתה, חזרתי לרחובות, שאלה אמא שלי, איך היה בכפר בילו? אמרתי, שיגאון היה בכפר בילו. לא יכולת לספר את הדברים הנהדרים שעברו עליך. אז בעצם הילדות היא גן יבנה ורחובות. נכון. ספר על רחובות, על גן יבנה ורחובות של ילדותך ונעוריך, אולי דרך המסלול החינוכי שעברת. גן ילדים, בית ספר עממי, בית ספר תיכון, תנועה. יותר מעניין בגן יבנה, זה רק אני הבנתי אחר כך. זה היה מושבה סופר נידחת. בכלל, במושבה עצמה היו, אני חושב, 80 משפחות. הם גרו במרחקים נורא גדולים אחד מהשני. זאת אומרת, בין בית לבית היה אולי 100 מטר, 200 מטר, כמו בערבות האמריקאיות. אגב, הקימה אותה חברה אמריקאית, אחוזה. כן, כן, אחוזה. אחוזה. אנחנו היינו כאילו האחות הקטנה של רעננה. ומה שהיה מעניין שם, שגרתי שם כל שנות מלחמת העולם השנייה, וגם חלק גדול מתקופת המאבק, היה שם שקט, והיה שם פסטורליה, ולא ידענו כמעט מכל מיני דברים, פרט אולי לאנטישמים שהיו עם הצבא הפולני. היו שם המון חיילים בסדר. באנדרס. כן, היו אוסטרלים. הם היו כל כך נחמדים. היינו מבקשים מהם מסטיקים, והם היו, אגב, חלקם היו חקלאים, אז הם באו לעבוד במשקים, כי היה להם משעמם. היה גם שבויים איטלקים שהוחזקו במחנה קסטינה, והם היו משחררים אותם. כי... לאפטרים כאלה. כן, מה, הם יברחו? למה? כל כך טוב להם גם. היו באים אלינו, שרים שירים, גם כן קצת עובדים בכל מיני משקים, נותנים להם שם איזה לירה או רבע לירה, אני לא יודע כמה. היו פולנים, הם היו אנטישמים. לפחות מקרה אחד היה נורא, שיצאו, הלכו לקולנוע, אבא, אמא ובת, וקצין פולני נטפל לבת, והאבא אמר לו, go, משהו כזה, לך מפה. והוא, כמו קצין טוב, היה לו מקל חזרן תחת היד. הוא פשוט נתן לו זבנג עם המקל והרג אותו. קראו לו, נדמה לי, אליעזר מרגולין, אני חושב, קראו לו. אני חושב, מרגולין בטוח. והיה מאומה גדולה בכל היישוב, היה משפט, הוא נדון לעשר שנות מאסר, הפולני, הקצין הפולני. זה היה דבר נורא. אבל בסך הכל חיינו שם בבועה מוחלטת, בלי צנע. היה לו, במלחמת העולם היה קיצוב, לא היה סוכר, לא היה דברים. הייתה שיטה אבטרקית, היו מחליפים בטח ירקות. לא, במושבה היו ביצים וירקות. לאפר, היו באים מהקרובים שלנו לאכול אצלנו, כי אצלנו היה ירקות ובשר ועופות ודברים כאלה. הייתם בצד שיותר קרוב לביצרון או בצד שיותר קרוב לאיסדוד? לברקה, לכפר קראו ברקה. לא, לא, בקצה הרחוק. בקצה המערבי. המערבי, כן. היה לא רחוק מהבית, בית העם, מה שנקרא. והיה יופי של תקופה. עברנו לרחובות, אז היה כבר די קרוב למלחמת העצמאות. ואז נכנסה מלחמת העצמאות, היא כמה שנמשכה, ואחר כך הייתי עוד 4 שנים בתיכון. עכשיו, איזה תיכון? תיכון שהיום קוראים לו דשלית, אז קראו לו תמר. תיכון מאוחד רחובות, המיוחד שבו, שזה היה אחד הבתי ספר הראשונים בארץ, שאיך נגדיר, בעת בשיטת הזרמים. ברחובות לא קיבלו את שיטת הזרמים, איחדו את בית הספר התיכון, הגימנסיה, איך נקרא, הכללית, הבורגנית, עם בית החינוך לילדי עובדים. היה להם שם מורה יוצא מן הכלל בבית החינוך, שאנחנו לא זכינו לשמוע אותו. שם אחיזר. איחדו את שניהם ועשו את תיכון מאוחד רחובות, היום קרוי על שם דשלית. אבל זה היה דבר יוצא מן הכלל, כי קודם כל הבית, אם אתה מכיר את הבית, יש שם בית עוד מימי הראשונים, שהיה תמיד קשור לאוסטרליה. קודם כל בנה אותו יהודי אוסטרלי, בשם סלוצקין, שהוא שנה את החורף. אז הוא היה פה חצי שנה בקיץ, והיה נוסע באונייה, בסוף הקיץ שלנו לאוסטרליה, ושם היה קיץ. לכן אמרו עליו שהוא לא ראה בחיים קיץ. ציפור מבדת. כן, ציפור. אבל כדי להשלים את התמונה, במלחמת העולם הראשונה,
קבע שם את המטה שלו, הגנרל האוסטרלי, איך קראו לו? שבל, אני חושב, שבל. ושם היה המטה שלו. ועל הגנרל הזה אני תמיד, אני פרסמתי את הסיפור היוצא מן הכלל, הוא נטע בלג בעומר של תף ריש עין ח' עץ זית ברחובות, על יד בית העם. וכשהוא יצא לקרבות בספטמבר, הלו כבשו את צפון הארץ, את סוריה, הוא חזר אחרי איזה חודשיים, הוא אמר שהוא רוצה לראות את העץ. אבל התברר שהעץ נעלם, השתיל, נעלם, דרכו עליו, אני יודע, משהו כזה. ואז, לא ידעו מה לעשות, והחליטו החלטה, מה שאחר כך עשה דיזנגוף גם בתל אביב. הביאו עץ זית קצת יותר בריא, שתלו אותו יפה, השקו אותו יפה, והזמינו אותו. הוא אמר, מה? זה השתיל משנה שעברה? אמרו, ארץ ישראל, קרקע שינה. אבל הוא פארמר, הוא יודע. לא, אז בקיצור זה עבר בשלום. טוב, חשבו שנגמר הסיפור. עברו כמה, 20 וכמה שנים. מלחמת העולם השנייה, מסתבר שהוא חי, נדמה לי בעיר פרט, נדמה לי, הוא בן 90 בערך, נשיא הצלב האדום או משהו כזה, והוא ביקש מידיד שלו, קומר אוסטרלי, יעני קצין דת, שתבוא למושבה רחובות, תבדוק את העת שלי. הוא בא, סיפר שהוא שלוח של הגנרל, ואפשר לראות את העץ? אבל עוד פעם אין עץ. אבל אין עץ? אבל החליטו להגיד לו את האמת. תשמע, עברו כל כך הרבה שנים, דרכו עליו וזה, אתה יודע מה, תגיד לו שהעץ בסדר. אתה רוצה שנצלם לך גם את זית, נצלם לך גם כן. אבל תגיד לו. והוא קיבל את זה. לימים, אתה לא תאמין, זה נכנס לספרות העברית, הסיפור הזה. יצא לפני 10 שנים, אולי יותר, ספר של הסופרת יוכי ברנדס, בשם וידוי, שעוסק באונייה שקוראים לה רוסלן. אוניית הדגל של העלייה השלישית, המייפלאוור של העלייה השלישית. כן, ושם איזה גיבורה עולה בעצמה, החבר שלה לא רוצה לעלות איתה, והיא כאן בארץ בודדה, ומגיע לפה, אני מספר את זה בקיצור, היא איזה עיתונאית, ובקיצור מדברים על מה נכון ומה לא נכון ומה האמת ומה שקר וכל הדברים, ולפעמים גם צריכים להגיד איזה שקר לבן בשביל, כי היא התעקשה, הסקנה הזאת התעקשה בכל האמיתות הישנות. ואז הסופרת כותבת, הסופר מרדכי נאור מספר על העץ ברחובות, ומזה אפשר בעצם ללמוד שלפעמים לא, יש בעיות עם האמת, כי אם אתה אומר את האמת, היא שוברת לב. אז צריך למצוא פתרונות אחרים. הילדה שנשענה על העץ בתל אביב, עם צ'רצ'יל, הילדה לבית גילוץ נפטרה לפני כמה שבועות בגיל 106. כן, כן. זו שגרמה כביכול לכל האירוע הזה. רק להזכיר שבתל אביב, שהגיע לבקר שר המושבות וינסטון צ'רצ'יל, כמה, 20 שנה בערך לפני ימי גדולתו כראש הממשלה ושר המלחמה באנגליה, אז דיזינגוף ואחרים חשבו שהעצים בסדרות רוטשילד הם לא מספיק, איך נגדיר אותם, יפים וגדולים. אז הביאו ממקווה כמה עצים, איך נגדיר אותם, מפוארים. שמו אותם באדמה, חיזקו אותם, אבל בא כל כך הרבה קהל שנדחף אל העצים, והעצים נפלו. ואז מה אמר צ'רצ'יל לדיזינגוף? אדון דיזינגוף, גם העצים צריכים שורשים. וזה נתפס יותר מהעצים. כן. מי היו ההורים שלך, כולל שמותיהם? מאיפה הם באו? מה הם עשו של גן יבנה רחובות? מה הם עשו בכלל בחיים? תראה, ההורים שלי היו יהודים פשוטים, איך אומרים? בשר מבשרה של יהדות פולין, שעלו לארץ ישראל, קודם כל, האימא שלי, בתור נערה, בת 17, עם משפחתה. וב-1924, והאבא שלי הגיע 6 שנים אחר, בלי קשר ביניהם, 6 שנים אחר כך, ועכשיו, האימא התחתנה בגיל מאוד מאוד צעיר, בגיל 19, ובגיל 20 כבר הייתה לבת, הנישואים לא הצליחו, והיא הייתה אם חד-הורית. הלכה ללמוד טיפול בילדים, משהו כזה, הסבתא, האימא שלה, שמרה על הילדה,
והם היו תל אביבים, וב-1929, אני חושב, או 8 או 9, הם עברו לרחובות. עכשיו, הסבא שלי היה, איך נקרא לזה? הוא היה קבלן בעצם. קבלן העבודות צבע וסיוד. היה לו שני בנים שעבדו איתו, והבנים האלה גם, והוא, הם יזמו פיתוח הענף, הם גם הקימו את ענף הסיד ברחובות. זה נורא משעשע, זה כמו הדודים של מירי ורון. עם הדוד סניה והדוד אהרון. אז תשמע, שני הדודים האלה והסבא, היה להם חברה, לא יודע, קבוצה, שהם היו מלכי הסיד והצביעה. עכשיו, לא רק הם עבדו בזה, אלא גם הם סיפקו לכל המושבה את הסיד. סיד היו אז מחבים, היו מקבלים אבנים ממחצבות, שרופות, אבנים שרופות, שאם היית שופך עליהם מים, הם היו, זה היה הופך לעיסה, וזה סיד, לסיוד. לשימוש. לבנייה, לטיח ודברים כאלה. וב-1930 עלה לארץ האבא שלי, ששמו היה שם יידישאי להפליא, קראו לו זישה לרנר, והוא קרא לעצמו משולם. והוא עבד בתל אביב, אחר כך עבד בבני ברק, וב-1933 הוא מגיע לרחובות. כי אמרו שיש עבודה, ומתקבל לעבודה אצל קבוצת הלווינרצים, האבא ושני האחים, והם מפגישים בינו לבין האם החד-הורית, עם הילדה בת שש, משהו כזה, ושם יש אהבה, ומתחתנים, ואני התוצאה ב-1934. אחר כך נולדתי עם אחות, ולכן אנחנו משפחה, אגב, היינו משפחה, איך נגדיר אותה היום? ענייה מאוד. ממש ענייה. אני זוכר עוד כילד קטן, בגיל 4 אולי, בשנות ה-30, שאבא שלי היה הולך בערב ללשכה לקבל יום עבודה. והיה חוזר הביתה ואמר, לא, אין לי. אבל למחת בבוקר הוא היה הולך לרחוב הראשי, שם היה מה שבפתח תקווה קראו בורסה, ברזה. עומדים הפועלים, ואם מישהו צריך, בנאי, צבא ודברים כאלה, אז הוא לוקח אותו ליום עבודה. אז אני זוכר שהוא הולך בבוקר, נגיד, ב-7, או אולי קודם, וחוזר ב-9, ואומר לאמא שלי, גם היום לא. עכשיו, גם אחר כך היינו, והאמא שלי הייתה, אמא שלי עשה כל מיני דברים. הייתה לחנות כמה זמן, היא הייתה מורה לבישול, בבית ספר לילדות תימניות, במרמורק. אבל רק לימים שהיא נפטרה, לשיבה הגיעה, גברת אחת, אני לא אזכיר כאן את שמה, היא דוקטורית להיסטוריה ולתולדות ארץ ישראל, והיא סיפרה לי דבר שאני לא ידעתי אותו. כשלמדנו בתיכון, זה היה מסובך מאוד ללמוד מסיבה כספית. לא היה חינוך חינם, הכל היית משלם. פרטי. וזה עלה 5 לירות לחודש, זה היה הרבה כסף. ואני עזרתי קצת בלהשיג את זה. והאימא שלי, הייתה מאתרת ילדות תימניות מוכשרות, הולכת איתם למנהל הגימנסיה, ואני לפחות יודע על 2 מקרים, כולל הבחורה שסיפרה לי את זה, ואני לא מצליח להבין איך היא עשתה את זה, כי כסף לא היה לה. מהשיעורי בישול, כן? היא הייתה בעצם מבשלת, אבל היא הייתה מאמצת איזו ילדה, הולכת איתו למנהל הגימנסיה, ומסדרת שהיא תלמד בגימנסיה. אנחנו שילמנו כסף, איך היא הצליחה לא לשלם? אני לא יודע, לא יודע את התשובה. תראה, היא הייתה גם פיקחת כמו שד, האימא. אני זוכר בכיתה ט' בחמישית, היה טיול בצפון, זה שנת 49 כבר. אולי 50, אולי אני טועה בשנה. בכל זאת, הייתה מתיחות בצפון. אני חושב זה 50, זה כבר אחרי המלחמה. הייתה מתיחות בצפון, והאימא שלי יודע, אתה לא יוצא לטיול, זה לא ימים מתאימים. אמרתי לה, אין ברירה, זה הוראה של המנהל לצאת. היא אמרה, אז אני אלך לדבר עם המנהל. אמרה, לכי, דברי עם המנהל, נראה אותך משכנעת לו. חזרה אחרי שעתיים, אמרה, שכנעתי אותו. איך שכנעת אותו? זה לא עניינך. אמרתי, אמא, תגיד לי איך שכנעת, אתה רוצה? כן. אמרתי לו ככה, תראה אדון מנהל, אנחנו משפחה פשוטה, אפילו ענייה, לילד יש רק זוג נעליים אחד. אם הוא ילך לטיול ויתבלו לו לנעליים, אין לי נעליים אחרות. הוא אמר, טוב, אם ככה שלא יצא. וואו. זה מזכיר לי כמובן את התמונה
של... הנער חיים לסקוב, שהולך עם הנעליים על הכתף, כדי לא לשחוק אותן כשהוא מחלק נשק. אם תשאל אותי עם החוסר האמצעים, בעצם העניות, הדלות, השפיע עלינו, עשתה לנו משהו? התשובה היא לא. משתי סיבות. קודם כל, הרוב היו כאלה. אז זאת אומרת, באופן יחסי, אתה היית כמו כולם. הרוב, לא כולם. דבר שני, הייתה אז, שנות המדינה הראשונות, הייתה אמונה שכל הימים הקשים והצנע וכל זה, זה רק זמני, עוד 3-4 שנים הכל יהיה בסדר, מה שאגב קרה. ולכן, אפילו אם אתה עני, לא נורא, זה יעבור. אתה נגעת פה בנושא מאוד מרגש, מרתק, וזה היחסים ברחובות בין אשכנזים לתימנים, כשיש עוד את העניין הטעון הזה של תימני כנרת, שבעצם מגיעים לרחובות, מה שחקר לימים פרופסור יהודה עניני, זיכרונו לברכה. זאת אומרת, איך זה היה אצלכם? כבר הערת על אימא שלך שעשתה מצוות. תראה, אני מוכרח להגיד שאנחנו לא בדיוק הרגשנו את זה. מה שכן היה הפרדה, בטוח. אבל אצלנו בכיתה היו שני תלמידים תימנים, אחד היה מהממסד של מועצת הפועל, אם תקרא לזה. הוא היה מנהל הצרכנייה בשעריים. השנייה הייתה גם כן, הבחורה הייתה כנראה ממעמד יותר גבוה. למה אני אומר את זה ככה? כי אבא שלה היה נהג מונית. בכל אופן, אני באתי עלו לכיתה זין, לא ידעתי קודם. ואז נתקלתי בשני החבר'ה, לא היה איתם בעיה. הם היו לגמרי בינינו, גם בתנועה, וגם הלכו איתנו לקיבוץ אחר כך. אנחנו לא הרגשנו את זה. תראה, היה גם, הייתי מגדיר ככה, ההבדלים, הפערים בין בתי הספר. היה ברחובות, לדעתי, 4 בתי ספר. אני מדבר יסודיים. היה העממי, זה הכללי, מה שנקרא, הזרם הכללי. היה בית החינוך שאני למדתי לו, ילדי עובדים. היה מה שנקרא תחכמוני, של הדתיים, והיה בית ספר תימני בשעריים. עכשיו, כנראה למדו ממנו גם מרמורק, אני חושב. עכשיו, בין בית ספר אחד לשני כמעט לא היה קשר. לא בגלל הזה, אלא ככה זה. לנו עם בית ספר העממי אין קשר, ברור שלא עם הדתיים. מתי כן היה? עשו איזה ליגה של הכדורגל של בין בתי הספר. אני רוצה להגיד לך דבר עצוב. מקום ראשון, תחכמוני. מקום שני, שעריים. מקום שלישי, בית חינוך. מקום רביעי, בית ספר עממי. לא נועדת לא, אני מדבר... להתת על מגרשי הספורט. אני מדבר לתוצאות, כן? מבחן התוצאה. יש בסוף אתה הפכת למורה. מורה לדורות. ועוד קוראים לך לרנר. אז... בעצם, האם היו בילדות ובנעורים שלך, הזכרת איזשהו מורה שלך שמאוד אהבת את הפתיחה שלו לשיעורים, אבל האם היו דמויות חינוכיות, מורות, מורים, שהשפיעו עליך בדרכך, לקחת אותם איתך, ליוו אותך, שמרת על קשר וכו'. היו מופת בשבילך. תראה, אני יכול להגיד לך על שניים בתיכון דווקא. אחת, זה לא כל כך השפעה, אלא יותר מין, לא יודע, אהבה אפילו, למורה. המורה קראו לה נעמי סמילנסקי, רעייתו של סמך יזהר, הייתה מורה לאמנות ולתולדות האמנות. עכשיו, היא בכיתות, אני חושב, ת' וי', היא לימדה אותנו בעזרת מכשיר פלא, מטול שקפים כזה, שמבחינתנו היה, לא יודע, מדע בדיוני. עכשיו, למדנו איתה על רומא, אני מדבר על אמנות ועל יוון ועל דברים כאלה, ואני מאוד אהבתי את השיעורים האלה. אבל המורה שעוד יותר אהבתי אותו, קראו לו פרלמן. הוא היה מורה להיסטוריה. ואני חושב שממנו קיבלתי את איך אומרים, את החיידק. כי הוא היה מלמד, הוא לימד בדרך כלל היסטוריה עתיקה, רומא, יוון, בית שני, דברים כאלה, גם קצת יותר... לא למדנו כמובן היסטוריה מודרנית בכלל, לא מלחמת העולם הראשונה, לא המאה ה-19, אבל הוא היה פשוט בעיניי מורה מצוין.
אבל יותר מזה, הוא, כמה מהתלמידים שלו, שהוא ראה שהם מתעניינים מאוד בהיסטוריה, היה עושה איתם שיחות אישיות. והיה שואל אותם, מה דעתך? האם אני מעביר את זה בסדר? מה הייתם רוצים לשמוע עוד? ודברים כאלה. ואם יש לי ציון אחד גבוה מאוד בתעודה, זה בהיסטוריה. ולימים, אחר כך הוא נותק הקשר, הוא אמר, לימים פגשתי אותו בסוף חייו, הוא היה אחד ממייסדי אוניברסיטת תל אביב, בחוג להיסטוריה עתיקה, יחד עם יוות. והוא מאוד, לדעתי מאוד השפיע עליי, מה שאחרים פחות. אבל היו לנו דמויות מורים, אני מוכרח להגיד, שאין היום דברים כאלה. הייתה לנו מורה לאנגלית, שגובה היה 1.30 מטר, אני חושב, משהו כזה. קראו לה מיס רוזנברג. ללמדך שהייתה רווקה. והיא הייתה אמריקאית, מברוקלין, והיא נכנסה לכיתה, בכיתה ט' ואמרה לנו, תלמידים יקרים, בזה סיימתי את העברית. מעכשיו מדברים איתי רק אנגלית. אנגלית in English. כן. והתחיל לדבר אנגלית, לא הבנו כלום, וכל פעם שמישהו פותח את הפה, לא, אתה רוצה, תגיד את זה באנגלית. והיא הכריחה אותנו. אחר כך נתנה לנו לקרוא ספרים ולעשות book report, מה שנקרא. ואני זוכר, היה ילד אחר בכיתה שהמציא ספר. והיא תפסה אותו. כי, כמו שאומרים, הסתכלה בגוגל, אתה מבין? אבל זה לא, זה חצי הסיפור. הייתה לה חברה שהיא גרה איתה ביחד, שהייתה מורה לאנגלית שנייה, שקראו לה מיס סימון. עכשיו, ההבדל היה שמיס רוזנברג הייתה 1.30 מטר, ומיס סימון הייתה די קרוב ל2 מטר. עכשיו, לשתיהן היה, או יותר נכון, למיס סימון היה אחד הקטנועים הראשונים בארץ. וזה היה מחזה שכל הבית ספר עמד וחיכה לו בבוקר. מגיע הטוסטוס הזה, מוציא עשן לבן ברחוב מנוחה ונחלה שם, יושבת מלפנים, הענקית הזאת, יושבת, הראש שלה כמעט בחוטי החשמל, ומחבט אותה ככה, מיס רוזנברג, שמגורות ביחד עם איזה 20 חתולים, אבל הסיפור היותר מעניין זה של מיס סימון. היא הייתה גרמניה, גרמניה. ושהיה הנאצים בשלטון, היא הודיעה, לי אין עסק איתם. והיא נסעה עם משפחת עולים לארץ, והיא חיה בארץ, מ-37, משהו כזה. והיא הייתה מורה בכל מיני מקומות, וקרה לה אסון גדול ב-1940 או 39, האנגלים אסרו אותה, עצרו אותה, כי אזרחית... אזרחית היא אויב. אויב, ושמו אותה עם החבר'ה מסרונה. ועשו כאן פעילות בלתי רגילה, והצליחו לשלוף אותה. שהיא לא מהאלה, תעזבו אותה. כן, זאת הטעות. כן, והיא באמת הגיעה לרחובות, והייתה מורה נהדרת, לא שלנו, כי היא הייתה מורה של הכיתה המקבילה, אבל כאן אני מגיע לסיפור המדהים. בשנת, אני חושב 2000, לפני איזה 20 שנה, אולי אפילו פחות קצת. היה, החבר'ה מהכיתה הביאו ביניהם קשר, מיס סימון בארץ. מה? בת כמה היום? 90 וכמה. והיא רוצה לפגוש את התלמידים. איפה? ברמת רחל. היא התארחה במלון רמת רחל. עלינו לשם, נפגשנו איתה, זה היה בלתי רגיל, כל אחד סיפר מה הוא עשה, והיא כל כך חקרה אותנו, והיה נהדר, והיא חזרה לגרמניה. כמה מאיתנו, אני לא, אבל כמה מאיתנו שהיו יותר מקורבים אליה, קיבלו ממנה מכתבים. מסתבר שהיא הכינה את המכתבים מראש, עוד שהייתה בארץ, אני לא זוכר איך היא שלחה אותם, היא נפטרה במטוס בדרך וחזרה. והמכתבים הגיעו אחרי מותה. איזה קלוז'ר מטורף. מטורף לגמרי. עלה פה העניין של המורה לאנגלית. האם זה נכון, זה גם עלה קצת קודם בראיון הזה, האם זה נכון שתלמידים עקב השנאה לשלטון האנגלי, שנאו את השפה האנגלית, ולא ככה רצו ללמוד אנגלית. לא. זה היה... תראה, תלמידים מחפשים כל טריק שהוא כדי להרוויח שעה חופשית ודברים כאלה. ידענו שצריכים ללמוד אנגלית, אבל היינו תמיד מקניטים. אני מדבר לפני כל המדינה. אחרי כל המדינה זה בכלל לא קיים, כן? כי זה אנגלית, זה אחד המקצועות.
להפך, זה גם בבגרות, תשמע, אם אתה תתחכם יותר מדי, גם לא תעבור, אז מה יצא לך מזה? אבל בית ספר העממי, בבית החינוך יותר נכון, היינו קצת לפעמים מתחכמים עם המורה, כי הוא היה כזה מין, אני אקרא לו כזה חנון, המורה. היינו מנסים כל דרך שהיא, כן? תראה, אני רוצה להגיד לך, אנחנו היינו פוחזים לא קטנים בבית ספר העממי, כולל בתיכון. היינו תלמידים טוב, פחות יותר טובים. אני תמיד מספר את הסיפור הבלתי יאמן, איך תלמידים מצליחים להרוויח שעות חופשיות בנימוק לא מהעולם הזה. היינו בשמינית כבר. זה היה 1951, תחילת 52. הנשיא הוא דוקטור חיים ויצמן. הוא יושב בית הנשיא ברחובות. המרחק מהגימנסיה לרחתי הוא קילומטר. בין הגבעה של הגימנסיה לבין הגבעה של בית הנשיא, כמעט אין כלום. על הציר הראשי. לא, זה לא ציר אפילו, זה השדות. כן, שרדוך. כן, ואתה רואה טוב מאוד את הדגל. הנס הנשיא. אני לא יודע מי המציא את ההמצאה הגאונית. משלחת מהכיתה הלכה למנהל, הייתי במשלחת. ואמרה למנהל את הדברים הבאים, דוקטור פוזנר, אנחנו לא יכולים להמשיך ללמוד. הוא אומר, מה קרה? ויצמן היה נורא חולני. הוא כל פעם היה חולה והחליף אותו שפרינצה כיושב ראש הכנסת, וכאן הוא היה באחת התקופות המחלה שלו. אנחנו לא יכולים ללמוד מרוב דאגה לנשיא. הוא אומר, נו, כולם דואגים. הוא אומר, כן, אנחנו לא יכולים ללמוד, אבל יש לנו בקשה, אם אתה מוכן. כיוון שהילדים, לא, זה קשה להם ללמוד, אז כל שיעור יישב בחוץ ילד, במקום שרואים את בית הנשיא, ויראה אם הדגל עדיין למעלה. הצופה לנס הנשיא. כן. וחס ושלום, אם יורידו את הדגל, אז נדע שקרה דבר לא נורא. אבל כל הזמן שהדגל למעלה... עוד כזה אמיתי? אמיתי לגמרי. והוא אמר, כזאת מסירות למדינה עוד לא ראיתי. ובמשך איזה חודשיים, כל שיעור ישב אחד מהחבר'ה מהכיתה בחוץ, בשיעור חופשי לעצמו, ואחר כך חזר ואמר, הכל בסדר. והמנהל אכל את זה חודשיים. הנשיא עצמו נפטר אחרי כשנה, בסוף 52, שאנחנו היינו בצבא. אני זוכר, עשו טקס מיוחד, ואמרנו בינינו, עכשיו סוף סוף אי אפשר גם לעשות את הקונץ הקודם. יש לי קרבה משפחתית רחוקה אל הויצמנים. אנחנו... הגרבוזים. ממוטלה, אנחנו מאותה עיירה ובקרבת משפחה. גם חיים ישראלי? יש לנו קרבה אל חיים ישראלי ואחיו דוד ברטוב, קרבה משפחתית. אני הייתי מדבר איתו הרבה על זה, על מוטלה. כי כשהייתי ילד היו קוראים לי מוטלה, אתה מבין? אה, כן, זה מוטלה ומוטלה. אז אני הרגשתי כמו אחד מהעיירה. כן, הרי גם אייזנברג בא משם, אהרון אייזנברג. נתמע לי זה או זה ליטא או בלרוס שם על הגבול. זה בלרוס, זה העיירות של יד פינסק בבלרוס. היה שם בבית הספר העממי בעל תפקיד גם נחמיה לב, אבא של זוריק. לא, תראה, אני למדתי שם פחות מדי זמן. למדתי שם שנה ורבע. לא הכרתי אותו. היה שם... את זוריק הכרתי, כי הוא למד שנה לפניי. כל ה... הכרת את זוריק? בטח, בדי, הוא למד שנה אחת לפניי. אני, שאני הייתי בזיין, הוא היה בחטא. עכשיו, הכרתי גם... בכיתה שלנו היה טייס שנהרג, אהוד דולינסקי. בין כיתה של זוריק. מה? לא, בכיתה שלנו? לא. כן, אולי לא באותו כיתה, אבל חבר נפש... בטח, מכפר בילו. שניהם... תראה, כפר... מה? כן, כן, וזוריק עם ה... עם הזה, עם זה שעושה לברון רוטשילד, עם המוסקיטו. עם המוסקיטו, כן. אנחנו הכרנו אותם טוב. תראה, היו שם איזה חמישה מכפר בילו בכיתה, אני חושב, ארבעה או חמישה, והם היו חברים הכי טובים. כאן אני מוכרח להגיד, בתיכון קרה דבר מאוד מעניין. חילקו את ה... כשנכנסנו ללמוד בתיכון, בגימנסיה, חילקו אותנו לפי רמות ולפי גם... מקומות היישוב. עכשיו, השיטה הייתה כזאת. בכיתה חמישית א', שיום אני למדתי בה, היו התלמידים הרבה יותר טובים מרחובות, בערך חצי כיתה, וכל מה שקראנו לגיון הזרים. גן יבנה, ביצרון, ברטוביה, גדרה,
זה מזכרת בתיה. נישטה אונזרן, לא משלה. כן, אבל בגדרה היה ילד אחד נהדר, בלונדיני, קטנצ'י כזה, קראו לו דוד עברי. הוא למדתי בכיתה. אתה ודוד עברי למדתם ביחד בכיתה? לגמרי. עד היום אנחנו שוברים על קשר. מתגלים פה כל מיני... כן. עכשיו, בכיתה השנייה היו עוד פעם יותר טובים מרחובות, והליגיון הצפוני, משלושה מקומות, מבית עובד, מנטעים ומנס ציונה. ראשון כבר הייתה מחוץ לתחום, כי היה לה גימנסיה משלה. אז למדת גם עם יאלו? לא, יאלו, אבל זה לדעתי לא... זה צעיר. כן, כן. אני יודע את המשפחה, כן, ילובסקי וכל זה. עכשיו, בכיתה השלישית היו התלמידים, נקרא להם הבינוניים. הבינוניים. אבל אנחנו היינו מעורבים לגמרי גם עם כל מה שנעשה בפריפריה, אתה מבין? תראה, לי גם היה באופן אישי הקשר עם גן יבנה. אבל גם ידענו מה קורה בבית עובד, וידענו מה קורה בנטעים, והחבר'ה היו איתנו, ואחר כך חלק מהם גם הצטרפו אלינו לנחל. אצלנו בנחל היה שניים מגן יבנה, ואחד מברטוביה, בגרעין נחל, שסיפחנו אותם אליהם, כי הם למדו איתנו בתיכון. כן, גם זוריק ואהוד אולינסקי היו בנחל, היו בטירונות במחנה אלנבי, הגישו טופס 55 ביחד, והלכו לקורס טייס. אני הייתי במחנה אלנבי גם כן. אני עוד לא מגיע לזה בכוונה. אבל אני רוצה לשאול אותך, איזה מין נער היית? האם היית נער מקובל וקצת שובב, או חנון ושקוע בספרים? יותר קרוב לחנון, אבל השתדלתי גם להיות בצד השני. אבל אני אתן לך את הדוגמה שלא שייכת לחנוניות, אבל שייכת בכיתה, בשישית, בכיתה י', אחרי פסח, מקבלים מכתב שאתה צריך להגיד למה אתה רוצה ללמוד, איך אתה רוצה ללמוד בכיתה י' א'. עכשיו, היו רק שתי מגמות. מה שנקרא מגמות? כן, רק שתיים. ספרותית. וריאלית. וריאלית, מה שנקרא ריאלית-פיזיקלית. ואני התאמתי מה לעשות לספרותית. אבל החברים הטובים, והבנות החתיכות היו בריאלית. אז אני יודע, אני אלך לריאלית. המורה לספרות עשה לי, איך אומרים, מי שברך. הוא הזמין אותי ואמר לי, אתה לא תעשה לי את זה. אתה לא מתאים לזה גם. בניתי עליך. בניתי עליך. כתבת פעם חיבור על משה, שזה היה תפארת המליצה וכדומה. אתה לא תעשה לי את זה. אז אמרתי לו, אני אחשוב. אבל כבר נרשמתי בינתיים לריאלית. עכשיו, די סבלתי שם, אבל עברתי את זה. מה, גמרת את התיכון במגמה ריאלית? כן, כן. אז כן. זה בהחלט... תראה, את ההיסטוריה כבר... היסטוריה לא עשיתי אגב בחינת בגרות, בגלל הריאלית. המורה נתן ציון, וזה הציון בחינת בגרות. אני עושה קפיצה. וואחד קפיצה, כי אמרנו, לא נהיה כרונולוגים. מדוע מעולם לא נכנסת לפוליטיקה? הרי מטבע הדברים יכולת להיות בקלות חבר כנסת או שר מטעם מפלגת העבודה. זה מאוד טבעי. למה? בתפקידים ציבוריים בכירים. יכולת לעבור את הקווים בפוליטיקה. אני הייתי מגיל צעיר, מי שבקיבוץ ואחריו בטוח, הייתי בתקשורת. וזה לגמרי סיפק אותי. היום כל אנשי התקשורת רוצים להיות חבר כנסת ושרים. עובדה, אז לא. והיה לי גם קצת מזל, כי הגעתי לכל מיני מקומות שאמרו לי, אוי אוי, חסר לנו כתבה מחר, אתה יכול לכתוב לנו? אז ככה זה עבר, היה מקום אחד ועוד מקום, ואחר כך גם בעזרת הידע והקשרים, הגעתי למקומות אחרים. אבל בכלל, בכלל, אתה יודע מה? זה לא היה בראש שלנו אפילו, אני אומר לך. תראה, מהקיבוץ שלנו, בסוף נעשו שניים. פוליטיקאים. כצלה. אברהם קצוז. כן, ובייגה שוחט. עכשיו, בייגה שוחט היה אצלנו בקיבוץ מההשלמה. זאת אומרת, הוא הגיע אחרי שנה וחצי בערך. אנחנו היינו, יותר אולי אפילו שנתיים. אני הייתי המורה שלו בטרקטור. אני לימדתי להיות פלח את בייגה שוחט. הוא היה בחור כזה נמוך, מאוד מוצק, מאוד דעתן, וניבו לו עתיד, כן, אבל אף אחד, תשמע, הוא הלך, הוא למד, אם אני זוכר נכון, הוא למד הנדסת בניין, משהו. כן, הוא איש טכנולוגי מאוד היה. כן, אחר כך הוא התגלגל לערד, וההמשך הביא אותו לפוליטיקה. אבל בכלל,
בכלל לא היה בראש אפילו כיוון פוליטי. בכלל, אף פעם. כיוון שגם אני אדם מאוד מאוד, נגיד, לא פוליטי, אני אשאל לך רק שאלה אחת על מדינאים או פוליטיקאים. איזה, אתה הכרת אותם, והכרת אותם מקרוב, וראיינת אותם, ולפעמים היית בא הביתה. אתה לא רואה, נכון? אני אמשיך את השאלה. כן. השאלה, זאת אומרת, אתה הכרת פוליטיקאים, הכרת פוליטיקאים, מדינאים, אנשי ציבור בכירים, סלש, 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 הכרת אותם מקרוב, ראיינת אותם, אולי חלק גם היו לך שיחות יותר אישיות. מי מביניהם היה יותר אהוב עליך, נכנס לך ללב, והיית יותר קרוב אליו בתודעתך? תראה, אי אפשר לדבר כאן על אהוב או משהו כזה, כי קודם כל, בימים ההם, א', הייתי הרבה יותר צעיר, וב', זה לא הלך ככה, אתה מבין? הם היו גם, המרחק היה עצום, זאת אומרת, מנהיג היה רחוק, גבוה. תראה, אני... היית בתפקידים יותר בכירים, ואלה שהכרת יותר מקרוב. לא, אבל תראה, אני תמיד נשאר לי הזיכרונות הכי יפים, לפחות מחכימים מבן גוריון. הכרת אותו. היו לי איתו כמה, היו לי איתו שש נדמה לי פגישות, שמהם בעיקר, שתיים היו פחות לא חשובות, אבל ארבע היו באמת מעניינות במיוחד, ואולי אני אספר דווקא על שלוש מהם, שתיים היו ביחד. זאת אומרת, ביחד זה בהבדל של שבוע. ואחת הייתה כבר בזקנותו לגמרי, ואני אספר עליה כי יש בה איזה סוג של, לא יודע אם כל זה בעיה, אבל שתי הראשונות היו יוצאות דופן בכלל. אני בשנות ה-60 למדתי באוניברסיטה העברית בזמני החופשי בתואר ראשון, ואחר כך בתואר שני במדע המדינה. ושהגעתי לעבודת הגמר, עשיתי עם המרצה שלי, ששמו היה פרופסור אמנואל גוטמן, הנושא היה מפאי בשנות היישוב. איך מפלגה שאף פעם לא היה לה 40% רוב, הצליחה להיות בעצם מפלגת הרוב כל השנים, מ-31, בעצם עד 77. ואספתי חומר וכדומה, פתאום עלה לי רעיון, והרעיון היה די מטורף, שיש איש אחד שיכול לעזור לי, בן גוריון. השנה הייתה 67, ולתוך 68, הוא בשדה בוקר, פניתי לחיים ישראלי, שהיה הקונסול שלו בתל אביב, ואמרתי לו, אני עושה עבודה על זה, והייתי מאוד מעוניין להיפגש עם בן גוריון. אמר, אין בעיה, תבוא ביום חמישי הבא, ב-11 לשומרים, בשדה בוקר. ואני אעביר לו פתק, מה אתה רוצה, ותראיין אותו, משהו כזה. באתי, היה שיחה של בערך שעה וחצי, מ-11 עד 12 וחצי, אחר כך נכנסה פולה, אמרה, אתם לא רעבים? ממש שנת חיי האחרונה. כן, כן, אתם לא רעבים? אני לא אמרתי כלום, אז בוא נלך לחדר אוכל, משהו כזה. ששדה בוקר. כן, זה 150 מטר, משהו כזה. בסדר, יופי. חזרתי הביתה, בדקתי מה יש לי, התברר לי שלא שאלתי מספיק שאלות. או אולי מהתרגשות, אני לא יודע ממה. ביקשתי עוד פגישה. אחרי שבוע או שבועיים, אני כבר לא זוכר, באתי אליו ואמר, באמת, נו, לא הספיק לך פעם הקודמת, משהו כזה. וריאנתי אותו עוד פעם. והוא היה יוצא מן הכלל, כי הוא גם דיבר על דברים שקרו, וגם קצת חיבר אותם להווה, והיה מאוד, מאוד ידידותי על הפרטים האלה. ואני מאוד, אגב, איך אומרים, נהניתי, מותר להגיד. כשחזרתי הביתה ובדקתי אותו את עצמי, התברר ששכחתי לשאול אותו שאלה אחת. אבל כבר לא יכולתי לבקש פגישה, אז כתבתי לו מכתב. ואם אתה רוצה, אני אעביר לך את המכתב. לא את המכתב, את התשובה. והמכתב היה בעניין כל כך קריטי שקשה לתאר. זה האם הייתה או לא הייתה הצבעה יומיים לפני קום המדינה, האם להכריז על המדינה. זה היה לו סוגיה... ההחלטה על הכרזת המדינה. כן, כי בכל המקומות כתוב שהייתה הצבעה, וברוב של 6-4, הוחלט לדחות את המעין אולטימטום אמריקאי, שביקשו מאיתנו, דרשו מאיתנו, הפצירו בנו, איימו עלינו, לא להקים את המדינה כרגע,
אלא קודם כל לייצב את המצב בארץ ישראל כמלחמה, והנהגת היישוב צריכה להתמודד. הם הביאו את יגאל ידין ואת גלילי, וגולדה סיפרה על השיחה שנכשלה לה עם אבדאללה. וכן או לא, כי הפחד הגדול היה שתהיה שואה אולי. אם אנחנו 600 אלף, הם 30-40 מיליון, אני מדבר רביעי הסביבה, הם אומרים שהם יפלשו, ואמריקאים הודיעו, אם אתם לא מקבלים את ההצעה שלנו, אל תבוא אלינו, לא בבקשות ולא בתחינות. מה הוא השיב? לא, רגע, מה הוא השיב? לא, מה שהוא השיב זה תשובה מעניינת, שלא הייתה הצבעה. עכשיו, אני כבר חשדתי בזה מראש, למרות שזה כתוב בכל המקומות. זאת אומרת שהוא החליט להקים את המדינה? רגע, רגע. ואז הלכתי לברר, זה לקח לי הרבה זמן, ובסוף אני יודע מה קרה. לא הייתה הצבעה, אבל הייתה. לא, איך זה יכול להיות? תראה, במפאי הייתה שיטה. הם היו חכמים. שהיו מגיעים להחלטות קריטיות, היו עושים הצבעת ניסיון. כי לא להיכשל באיזה עניין נורא. עכשיו, מה עשה? פה לא הייתה הצבעת ניסיון. אבל בן גוריון נתן הנחיה למזכיר הממשלה, זאב שרף. סליחה, עודן ממשלה. ממשלה תהיה... כן, מנהלת העם. הממשלה תהיה ביום שישי. לעבור מאחד לאחד ולשאול אותו מה דעתו. עכשיו, הוא קיבל את הסיכום. ארבעה מציעים לקבל את הדרישה האמריקאית. במילים אחרות, לא להכריז על המדינה. וחמישה, ויחד איתך שישה, בעד כן. ואז בן גוריון, אחרי ששמע את אלה ואחרי ששמע את אלה, אמר, חברים, אנחנו מוכרחים להחליט. אני יודע שיש פה רוב שתומך בהקמת המדינה. אני לא מציע להצביע. לא מציע להצביע. אנחנו נצא מפה עם החלטה שאנחנו מחרתיים מקימים את המדינה. זהו. עכשיו, הוא כתב לי במכתב, לא את זה, הוא כתב לי, אתה מבקש ממני שאני אגיד לך מי הצביע בעד ומי הצביע נגד. איך אני יכול להגיד דבר כזה אם לא הייתה הצבעה? עכשיו, ובפרוטוקולים שישנם בידי, אין הוכחה לקיום ההצבעה. וזה נכון. אבל החלק הזה שהוא שרת, אז הוא נכנס גם שם? כן, כן, כן. שרת הגיע, שרת הגיע לארץ יומיים קודם מארצות הברית, הוא היה שם שנה. הוא האחראי לכל ההחלטה באום, ותראו, אנחנו לא מבינים שקיבלו את ההחלטה באום ב-29 בנובמבר, הייתה בעיה לתחזק אותה, שהאום לא יחליט את זה ביום בהיר אחד שהוא גם... חוזר בו. להשאיר אותה באוויר כל הזמן. כן, בדיוק. לצייף. וכידוע לכולם, אנחנו ב-19 במרץ קיבלנו סתירת לחי איומה, שארצות הברית הודיעה שהיא חוזרת בה מתמיכה בחלוקה. במילים אחרות, מתמיכה בהקמת המדינה. והיא מציעה נאמנות, ומה זה נאמנות? לכדה, הוא משלוט פה. האנגלים, הם נשאו לשכנע את האנגלים להישאר, ושרת הגיע, והסיפור, שאומנם יש רק מקור אחד לו, שבן גוריון חטף אותו, בזה דוב. הביא אותו אליו, אמר לו, ספר לי מה היה עם מרשל, שאימו עליך וכל זה, הוא סיפר לו, והוא אומר, ומה דעתך? אז הוא אמר לו, שרת, לפי העדות הזאת, אני חושב שמרשל צודק. אז הוא אמר, משה, אתה הולך מפה לישיבת המרכז המפלגה, להסביר, שם היה, גם כן, כן, לא, זה לפני, כמה שעות לפני ה... הדיון במנהלת העם. אתה תגיד מה שאתה רוצה. אל תגיד את ארבע מילים האלה. אל תגיד. אז הוא אמר, תראה, אבל הוא אמר, לפי התיאור הצבעוני במיוחד של מיכאל בר זוהר, שטוען שבן גוריון אמר לו את זה, הוא ניגש לדלת, סגר את הדלת, את המפתח פעמיים, ואמר לו, משה, אתה לא יוצא מפה, עד שלא מבטיח לי שאת ארבע מילים אתה לא אומר. אז הוא כעס. נפגע, התרגז, אמר בסדר, לא אגיד. הוא לא אמר. הוא לא אמר. להפך, הוא הסביר כמה זה קשה וכמה האמריקאים לוחצים, והוא אמר, ולמרות הכל, אנחנו צריכים ללכת קדימה. הוא אמר את זה במרכז המפלגה. למחרת, הוא הצביע, או תמך, בעמדה של בן גוריון, אם כי ביסוס גדול, אבל תמך. הוא אחד מהשישה. אנחנו אגב יודעים בדיוק מארבעה. ארבעה, תראה, זה נורא מעניין. מי השישה ומי הארבעה? יודעים. בן גוריון ושרת ממפאי,
שני שרי מפם, בנטו וציזלינג, ברנשטיין מהציונים הכלליים, ושיטרית. כן. מי המאססים, הייתי אומר, לא רוצה להגיד את המילה פחדנים, כן? אבל הם אתה יודע מה, הם פחדו. בסיטואציה, כן, כן? אירוע הזה. כן? שני שרי מפאי, קפלן, שר האוצר בקרוב, ודוד רמז, השר הדתי, משה, חיים, משה שפירה, ופנחס, לא, רוזנבליט. מה שנקרא מפלגת העלייה החדשה, שעוד מעט תהיה המפלגה הפרוגרסיבית. אלה ארבעה, אבל שים לב שמפאי, מפאי התפצלה בעניין הזה. עניין אולי שווה להתפצל עליו. שאלה שהיא מהיום יום, אבל יום יום מאוד מאוד מתמשך. אתה פעם סיפרת לי כמה ספרים אתה כותב בשנה, מהו הקצב אש, ואני נדהמתי, כמה? ואיך אתה עושה את זה? מה הטכניקה שלך להספקים גבוהים? תראה, אז יש לי בדיחה על זה, ואני משתמש בה תמיד. תלוי איך אתה מחלק נכון את 48 שעות היממה. משהו לא מסתדר. למה? כל יממה יש 48 שעות. אם אתה יודע לעבוד טוב, אז אתה מפיק הרבה. אבל רגע, עכשיו ברצינות. תראה, קודם כל, עניין הספרים הוא לא מההתחלה. אני אמנם בשנות ה-60 וה-70, שנים שהייתי עורך עיתונים צבאיים בגלי צהל, יצאו כל עשור כ-4-5 ספרים. זה בערך פעם בשנתיים, משהו כזה. בדרך כלל מענייני העבודה, פעם עשיתי ספר על תנועות הנוער, ואחר כך התחלתי עם הצבא, כמו אותו ספר על חיל האוויר, שקוראים לו על הגובה, שהייתי קצת מקושר עם הדברים האלה, אז... עכשיו, ברגע שאני השתחררתי מהשירות, תקרא לו הציבורי, ב-78, אחרי 21 שנה בשירות נגון התקשורת. שגמרת גלי צהל. כן. והתחלתי ללמוד באוניברסיטה, לעשות תואר שלישי. אני אמרתי לעצמי, אני רוצה עיסוק שיעסיק אותי כל הזמן, ובתור בדיחה לגמרי, היו מספרים פעם, אתה יודע, בן גוריון בשנות המדינה הראשונות, חילק פרסים למשפחה עם 10 ילדים. בטח. כן? ופעם הגיעה אישה תימניה, שהיה לה כבר 11 ילדים, ואמרו, איך זה כל שנה ילד? זאת אומרת, אני יש לי רצון שלא יהיה לי משעמם בבטן. אז אני קיבלתי מצית זה שלא יהיה לי משעמם בראש. ולכן אני או מטעמי עצמי, או שביקשו ממני, או שזה יתחבר ללימודים או לכל מיני דברים כאלה. תראה, זה קצת פחות מה שאתה אמרת. אני... לא נקבתי במספרים. לא, אני בדקתי, למשל, בשנות ה-80 וה-90, אלה השנים הראשונות אחרי... התקשורת, כן? שעשיתי את הדוקטורט ועבדתי בכל מיני מקומות, בדרך כלל בחלקי משרה. אני בסך הכל כתבתי 38 ספרים ב-20 שנה. וערכתי 19. זאת אומרת, אם אתה חושב, שניים בשנה בערך. שניים בשנה בכתיבה ואחד בעריכה. עכשיו, זה נראה הרבה... ומצד שני, זה בסך הכל 3 בשנה, זה לא כל כך הרבה. אבל לא כולם עושים את זה, אני מודה. עכשיו, אני, יש לי בעניינים האלה כישורים טובים, אני מוכרח להגיד לך, חיי הלכו ונעשו הרבה יותר קלים משהגיע המחשב, ועוד יותר שהגיע האינטרנט. כי קודם, שאני חושב איך היינו מחפשים חומר, ויושבים בספרייה, וקוראים עיתונים בלים מלפני 70 ו-80 שנה, ולפעמים לא נתנו לנו אותם כי הם היו כבר נקראים. אחר כך המציאו אותם מיקרופילמים, שזה גם כן טרחה אדירה. והיום, או היום אני מדבר על 15 השנים האחרונות, או 20 השנים האחרונות, אי אפשר להבין את זה. זאת אומרת, אתה נותן לחיצה, אתה מקבל את הכל, כן? לא את הכל. בוא נגיד, אתה מקבל 2/3, או אולי יותר מזה. כי זה לא מספיק. אבל אתה יכול לעשות את זה... זה גם עניין של מיומנות, אתה לומד את זה, את דרכי האיסוף. עכשיו, למדתי גם עוד דבר, בתקופה היותר מאוחרת, אני לא עובד רק עם עצמי. בדרך כלל, לגבי ספר מחקרי, אני לוקח עוזר, 2, תחקירן,
ואני מכיר אותם, הם מכירים אותי, אנחנו בצורה כזאת, אנחנו, איך אומרים, רצים ביחד עם המקל, אתה מבין? ושצריך למסור אותו, אז זהו. עכשיו, תראה, זה גם עניין של באמת מיומנות, אני מדבר אפילו טכנית. איך שאתה מקבל, נגיד, כתב יד ארוך, מה אתה עושה איתו. אתה יודע מה? יש דבר שקוראים לו עתקי שמש. בסוף הספר, בסוף הכנת הספר, אתה מקבל עתקי שמש. תראה, אם, אתה יכול לשבת עליהם יום, אתה יכול לשבת עליהם גם שבועיים. הכל תלוי בך. אבל אני למדתי מהניסיון איך יושבים עליהם יום, ולא שבועיים. יעילות. יעילות, יעילות. ואפילו בשנים האחרונות, בשנות ה-80 שלי, עדיין אני יכול להגיע ל2-3 בשנה. יש מכל הכותרים איזה אחד או מקבץ שאתה קשור אליהם יותר, שאתה מרגיש צורך ללטף אותם לפעמים? תראה, אני חושב שבלי להרגיש, ההברכה הכי גדולה הייתה הסדרה, בהתחלה ספר אחד, מסיפור ארץ אהבתי. וראיתי את זה בפייסבוק, שזה בחרת את זה כאיזשהו רקע. כן, כי אני עשיתי את זה, תראה, אני בשנות ה-70 הרציתי פעם בכנס מורים בירושלים, ואני יצאתי אז נגד הדעה שהיסטוריה היא משעממת. אמרתי, אפשר לספר היסטוריה מעניינת. אני אוכיח לכם. אני אוכיח לכם, וסיפרתי להם כמה סיפורים היסטוריים, כולל הקמת המדינה וכל הדברים האלה, ואמר לי, המרכז של הקורס, קראו לו אליעזר מרקוס, לימים דוקטור אליעזר מרקוס, יושב ראש המזכירות הפדגוגית, אז הוא היה מנהל בית ספר, נדמה לי, למה אתה לא מעלה את הדברים האלה על הכתב, או ברדיו, או בטלוויזיה? כי אתה באמת כאן פורץ דרך. ואז הייתי כבר בגלי צהל, באתי ללבני, שעוד היה הבוס שלי, ואמרתי, אני רוצה לעשות פינה. אם לספר את ההיסטוריה, אבל בצורה מסופרת, כן, יותר. והוא אמר, בסדר, ואז עשיתי דבר, עשינו דבר, אגב, ארמומי. כיוון שלא היינו בטוחים שיאזינו לנו. אז קראנו לזה מסיפורי המחצית הראשונה. אנשים אמרו, מה, כדורגל? מה, תאזין ותשמע, מחצית הראשונה של המאה ה-20. רחבתם על האהבה לכדורגל. לימים, היה לי שם המון פינות. פעם פגשתי את עורך מעריב, אז לא העורך הזה, העורך היה משה זק, קראו לו. הוא אמר, אני שומע אותך וכדומה, למה לא תעשה משהו בעיתון אצלנו? אמרתי לו, אני מוכן לשכתב או מה. וזה היה כתוב מרדכי נאור ושם הקטע, אני לא זוכר כבר מה, כל פעם קטע אחר. יום אחד אני נוסע באוטו ושומע את חווה אלברשטיין שרה את השיר של לאה גולדברג משירי ארץ אהבתי. פונקט! אם יש משירי ארץ אהבתי, יהיה מסיפורי ארץ אהבתי. וככה קראו לה מדור, ושהגעתי לעבוד בהוצאה לאור, הצעתי למנהל ההוצאה להוציא ספר מזה, והספר הופיע ב-79. עכשיו, הספר קיבל, הספר היה הצלחה שלא ניתנת לתיאור. מכרו אותו תוך 10 שנים ב-20 מהדורות. באמצע, במהדורה, לא באמצע, די בהתחלה, במהדורה הרביעית, באה אליי מורה, ואומרת, אתה לא בסדר בספר. אמרתי, מה עשיתי לא בסדר? למה אין אינדקס? אמרתי לה, גברת, זה ספר שאני בדיוק מספר את הסיפורים, לא את ההיסטוריה. היא אומרת, לך זה סיפורים. לתלמידים שלי ולי, זה היסטוריה. תכניס אינדקס. הלכתי להוצאה, אמרו, אתה רוצה, נכניס אינדקס. מהמדורה החמישית, יש אינדקס. בשנת 2000, שכבר הספר טייף כבר, היה בירושלים מול, לא מזמן נפטר, אלי שילר. והוא בא אליי ואומר לי, יש לי רעיון. אני החלטתי לעשות מין ספרייה של ספרים מצולמים. ספרים שהיו וכבר אינם מצולמים. אני רוצה להוציא את הספר הזה. אמרתי לו, תבורך. הוא אומר, אבל אני צריך אישור מההוצאה לאור במשרד הביטחון, הם הוציאו את זה. אמרתי, אני אדבר איתם, אל תדאג, יהיה בסדר. אני מדבר עם מנהל ההוצאה, הוא אומר, תגיד, אתה משוגע? אתה הולך למסור את זה למישהו אחר? למה שאני לא הוציא את זה עוד פעם? והוציא עוד 3 מהדורות. החליפו את העטיפה, כי אמרו שכבר התיישנה, אז יש לו, לספר הזה יש 23 מהדורות. אבל היו לו המשכים בטלוויזיה, ואחר כך עוד ספר, ועוד מסיפורי ארץ אהבתי. בקיצור, הנה, אליו נקצרתי, אבל אני יכול להגיד לך כאן עוד 5 ספרים, אם לא 10, שיש להם כאן. אצלך אין יותר. תראה, אבל פה אני חוזר, פה אני מגיע למה שבדרך כלל אומרים לאבא או לאמא, תגיד מי הילד הכי מוצלח שלך. זה שאלה ללא תשובה. כי כולם היו בניי. כולם היו בניי.
ספר בבקשה כיצד, מתי, באילו נסיבות, הגעת להיות ראש החוג ללימודי ארץ ישראל במכללת בית ברל, שמורת הטבע האנושית, שבה פגשתי אותך בשנת 1994 בהיותי תלמיד. אז תראה, כמו הרבה דברים בחיים, זה היה מקרי, אבל המקריות התחילה פה שהכרתי טוב את אורי דביר, שהיה ראש החוג, והיה לנו כמה דברים משותפים שעשינו, ויום אחד הוא בא ואמר לי, למה לא תרצה אצלנו? אמרתי לו, על מה אני ארצה? הוא אמר, תראה, יש לנו איזה בעיה, מרצה חלה על מלחמות ישראל. השנה הייתה 88. אמרתי לו, בסדר. הרציתי 88, שנת תשמח, כן? ואחר כך היה תשמת, יצאתי שתי שנים, וב-89 אורי החליט שמספיק לו. הוא כבר עשה את זה מ-72 נדמה לי. כן, הוא הקים את החוג 71-2. כן, והוא אומר, יאללה, בוא במקומי. אמרתי לו, למה, כמה? אני באוניברסיטת תל אביב, יש לי כל מיני תפקידים שם. לא, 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 אתה תבוא. אז אני אומר לו, בסדר, אני אחשוב. נחתו עליי יום אחד בבית, שני הצ'יפים של המכללה, המנכ״ל, קראו לו אהרון זיידנברג, דוקטור אהרון זיידנברג, והיושב ראש ההנהלה, יוסי גורני, פרופסור יוסי גורני, ואמרו, אורי, דיבר איתך? אמרתי, כן. אתה בא? אמרתי, לא יודע. אמרתי, חוץ מזה, זה לא שווה לכם. אני בן 56. כבר לא ילד בדיוק. מה אתם רוצים עכשיו להתחיל איתי וזה? אמרו, תראה, לפי המקובל אצלנו, עד גיל 65 זה 9 שנים. אז היה פנסיה בגיל 65. כן. מספיק לנו. 9 שנים זה מספיק זמן. יאללה, בוא. עכשיו, אני הייתי מימי גלי צהל עד בית ברל, הייתי פרילנס כל השנים. ואמרתי לעצמי, א', זה מעניין, יש לי גם תואר, דוקטור, כן, וב', הם מבטיחים לי משרה וכדומה, לקראת הפנסיה, 9 שנים, וקיבלתי את זה. אבל קרה לי דבר מאוד מעניין אחרי שנה-שנתיים. התברר שחסר לי משהו, שחשוב מאוד במכללה, כי הייתה מכללה לחינוך. אין לי תעודת הוראה. אז שאלתי איך אני יכול לעשות תעודת הוראה. אמרו, אם תעשה קורס כזה וקורס כזה, ובחינוך ובסוציולוגיה ובפסיכולוגיה, אז זה, בקיצור נרשמתי, ואז עלה לי רעיון. אלא אני למדתי באוניברסיטה העברית, בחוג לסוציולוגיה, פניתי לזה, זה היה כבר פער 30 שנה, אחרי 30 שנה, ואמרתי שאני מבקש לקבל את הקרדיטים על השיעורים, אלה ואלה ואלה ואלה, בחינוך ובפסיכולוגיה ובסוציולוגיה וכדומה. אמרו, טוב, תראה, אפשר, קשה, כי זה כל כך בשנים, אבל זה יעלה 300 שקל, החיפושים. אמרתי, על החיים ועל המוות. מצאו לי איזה 7 קורסים, הבאתי אותם לבית ברל, מתוך 12 הקורסים שהיו, נשארו לי 5. את 5 האלה עשיתי בשנה, נדמה לי 93 או משהו כזה. קיבלתי, אני גם יש לי תעודת הוראה. עכשיו, זה מאוד, אמרת דבר נכון, הייתה שמורת טבע, היה כיף להיות שם. תראה, זה מקום כזה ירוק. קיבוץ כזה. כזה קיבוץ, בתים קטנים, אנשים טובים, תלמידים נחמדים כמו אבי, שיושב מולנו, ואחרים. לפעמים הייתי צריך לנגב להם את החלב מהשפתיים, כי הם היו, חלק הגיעו כמעט תינוקות אקדמיים, אם יותר לקרוא לזה. והיה המון טיולים, והמון מסעות, ומורים מעניינים. והקמנו, שם, אני לא שכם, זה היה בתקופה שלך, את הסיפור עם צבי אילן. הספרייה הוקמה בתקופה שלי. כן, כי הקמנו למעשה מרכז צבי אילן עם כל, הוא נפטר בגיל די צעיר, חוקר ארץ ישראל. 1990. כן, כן, בין 90 ל-93-4. קיבלנו תקציב ממשרד החינוך, אני לא זוכר מי, הקמנו שם מרכז, העברנו את כל החומרים שלו, העברנו המון. זה התקופה שלי, דבורה יפה שם. כן, כן, והייתה דבורה, וזה היה, איך נגדיר, מעשה בראשית, נגיד ככה. ולימדתי שם עד שגרשו אותי. למה גרשו? פנסיה. אבל עוד איזה 3-4 שנים
משכתי עוד שיעורים בודדים, קורסים בודדים, למשל שם העברתי את הקורס בפעם הראשונה, שאחר כך הביאו אותי לכתיבת ספר על, על הטור השביעי והאקטואליה של אלתרמן. זה העברתי אותו בתור פיילוט בבית ברל, לימים יצא מזה ספר גם. החבר'ה שלי בלימודים עשו איתך את הקורס, אני כבר לא נשארתי אז פספסתי את הקורס הזה, אבל זה היה קורס מדובר מאוד. עד להגעתך, זה היה חוג בעצם ברוחו ובצלמו של מייסדו, אורי דביר, ואתה מאוד שונה ממנו, זאת אומרת, אתה לא היית סייר שחורש את הארץ ברגליים ומוביל מסעות בשביליה ומסמן את השבילים, זאת אומרת, הדגשים שלך היו לגמרי אחרים, הם מאוד לא דומים. כן, אבל תראה... אולי הסיפורים. לא, לא. אני התאמתי יותר למה שהמכללה שאפה להיות. המכללה הייתה במעבר בין תקופת, תקרא לזה מורי הדרך, לבין תקופת האקדמיזציה שלה. עכשיו, היא כבר התחילה את זה קודם. ושאני באתי, אז גם בחוגים האחרים וגם בחוג הזה, הדגישו יותר את הצד האקדמי של הלימודים. למשל, קיבלו בדרך כלל רק מורים עם תואר שלישי, או מורים בתואר שני שעמדו לעשות תואר שלישי. ובמובן הזה אני הייתי, התאמתי לדור החדש של בית ברל, המכללה האקדמית כבר. שקודם היה פחות מודגש, ובוא נאמר שאני מקווה שהצלחתי לחבר את שני הקצוות, את הצד היותר פולקלוריסטי, מורה דרכי, כן? עם הצד השני היותר אקדמי, עובדה שהחזקנו את שני הדברים. זאת אומרת, לא ביטלנו, נגיד, את קורס מורה הדרך, אבל מי שרצה ללמוד רק מורה דרך למד 3 שנים, ומי שרצה ללמוד גם עם תעודת הוראה, למד 4 שנים, וקיבל כאילו עוד שיעורים בדידקטיקה ובעוד כל מיני דברים אחרים. ואני בכל אופן, אני מוכרח להגיד לך שמאוד נהניתי ב9.5, לא, בעצם הייתי שם 11.5 שנים, מזה 9 שנים כראש החוג. אני חוויתי איתך חוויה שהיא מאוד משמעותית לכלל. היא הופכת להיות ציבורית. כשאני נכנס אליך, התלמיד שנה א' או ב', 94, 95, 6, אני אומר לך, תשמע, הולכים להרוס את שרונה, ואתה נדרך, ולדעתי לנגד עיניים הרים טלפון ליוסי פרמן, לראש המועצה לשימור אתרים. אני, כשאני נכנס אליך, אותי נורא מטריד שהולכים להרוס את שרונה, כי המטוסים, האוסטרים, הורכבו במרתפים של היקב. אני בכלל לא יודע מה זה שרונה, מה זה דרום הקריה בשבילך. מה זה שרונה, דרום הקריה בשבילך? זה בעצם הבית השני, הבית המקצועי, זה תראה, המקום שאתה בא אליו בבוקר לעבודה. תראה, עבדתי שם, תעשה חשבון, בעצם 17 שנה, בשתי תקופות. בתקופה אחת בין 57 ל-71, ועבדנו ברחוב בית דוד אלעזר לכיוון... לכיוון הקצה. עכשיו, לכיוון הדרומי. כן, עכשיו, משנת 61 בערך, מקימים את ההוצאה לאור של משרד הביטחון, שהיא פועלת ביקב, היא בעצם המול שלנו, של העיתונים. ואנחנו הולכים שם כל יום, בעיקר שהגיע גם זאב הנר, שהיה כמוני כזה מין, גם נברן ועוד יותר ממני אפילו. אנחנו מתחילים ללכת מתחת לאדמה, נכנסים למרתפים שלהם, ורואים שיש המשך לכיוון... שהגרמנים חפרו כל מיני חפירות, ואחר כך אנחנו מגלים את הבית בד בסדנת הרווחים, שאם זה היה תלוי בצבא, הוא היה כבר מזמן גורס אותם, כן? או שולח אותם לאקו, כן? ואנחנו נלחמים עם הצבא שלא יעשו את זה, ומזיקים באיזשהו שלב את גנדי, זה היה קצת יותר מאוחר, ממוזיאון הארץ. כן. שימנע את זה, וכל מיני דברים כאלה. זאת אומרת, אנחנו חיים את הקריה. עכשיו, עכשיו, 71 עזבתי, אבל ב-78 אני חוזר לשם, להוצאה לאור, ממש. הייתי 3 שנים העורך הראשי של ההוצאה. ואז חידשתי את כל ה... איך נגדיר את זה?
את כל הטיפול, אם מותר להגיד, גם נפגשתי, וגם, תראה, כשכתבתי את הספר על חיל האוויר ב-64 או 5, הלוא נפגשתי עם כל האלה שהרכיבו את המטוסים, שכבר שכחתי את שמם, הם מופיעים, למשל, את הסיפור המדהים הזה, איך הם מוציאים, כמה, 21 אוסטרים, אני חושב, מתל נוף, מהאנגלים. הלוא זה סיפור מדהים, זה סיפור... אגב, עוד אפשר לפגוש גם היום, באופן באמת חריג, את האיש שאותו פגשת אז, ושעובד כל המעלה. בטח, בטח. אלכסנדר הגדול, אלכס זילוני. תראה, אלכס זילוני סיפר לי, אלכס זילוני סיפר לי את הסיפור, איך... בהתחלה זה היה עניין מסחרי לגמרי. הסוכנות הקימה איזו חברה שתקנה ציוד להגנה או למשהו כזה, ובין השאר שמו עין על, על הג'אנק של תל נוף. עכשיו, הם מצאו סוחר, סוחר מתכות, שהסכים לקנות את הג'אנק, והוא קיבל רגליים קרות, כי היה צריך לנסוע בשיירה לירושלים. הוא אמר, לא נוסע. ואלכס נסע במקומו. ואלכס הגיע לקצין בטרה סנטה של חיל האוויר, קצין המחירות, נו. איש המתחזי. כן, וכיוון שהוא היה קצין ב-RAF. כן, היה ראש טייסת, מייג'ר. כן, אז תשמע, הוא לא בא מהגורן והיקב, הוא בא, אז הם סיכמו את הכל, אבל הוא אמר, תראה, אתה יודע מה, בוא נעזוב את המכרזים. תביא לי את הכסף, אני רוצה 10,000 לירות, על הכל. מאיפה אני אביא לך את הכסף? הוא אומר, תראה, אם אני רוצה לעשות פה מעשה שלא יעשה, ולמכור לך אותו, עכשיו, היום. הוא רץ לבית המוסדות הלאומיים, הסביר למי שהסביר, פתחו לו את הכספות, הוציאו לו 8,000 פונט, הוא רץ עם זה, והוא נתן לו, והוא נתן לו אישור. הוא נדמה לי נסע, טס בעצמו, אני חושב, בפייפר, לתל נוף לראות את זה. ברפיד, כן. כן, כן. ולמחרת, או אחרי מחרת, הגיע, לא זוכר מי אחר, איך קראו לו, אני כבר לא זוכר, זה כתוב בספר, עם 21 מסעיות, להוציא את ה... בשתי נגלות, כי לא כן, היה מספיק... כן, כן, להוציא את הזה. עכשיו, מה שקרה בינתיים, ויש לי הוכחה מהעיתון, מאומת אלוהים, האנגלים מוכרים מטוסים ליהודים. נכון, יש כותרת כזאת. בירושלים, בלונדון, הלוא האנגלים פה. עכשיו, הם נמצאים באמצע, מי שמנהל את תל נוף זה כבר קצין תחזוקה. כן, תחזוקה. לא, תחזוקה כבר. כן. ואז הם מעמיסים את הכל, ומתברר, הם לא מספיקים ביום הזה, והם מחליטים לישון שם בלילה, הוא עוזר להם, מביא להם שק לחם, כמה דברים כאלה. בבוקר הוא חוטף את צעקות ממפקד חיל האוויר הבריטי בארץ ישראל, מה, השתגעת? מה אתה נותן? הוא אומר, אדוני, אחרת את המועד. הם נסו. ואם אתה מסתיר אותם במרתפים של היקר, אז... רגע, הם נסו. הם נסו. איזה נסו? הם עוד לא גמרו. בקיצור... הם כן, אז הוא אומר, תגמרו, תסתלקו, לא רוצה לראות אתכם. בקיצור, הם גמרו ב-10-11, יוצאים, עכשיו, הם נסו לתל אביב דרך כל מקום שהוא לא כביש. כי לא להראות את הדבר הזה. הם עברו בשדות לכיוון גבעת ברנר, קבוצת צ'ילר, מאו מועק, נס ציונה, ראשון, עלו על דרך הביטחון, הגיעו, זהו, מישהו מהם סיפר לי, אני כבר לא זוכר מי, איזה קבלת פנים עשו להם בשכונת התקווה. אווירונים שלנו, אווירונים שלנו. ואז הם באו ליקב, פרקו את זה שם ברחובות ובכל המקומות האלה, ולאט לאט, עד כמה שאני זוכר, יצאו מהם 15 מטוסים מהזה. יש כאלה שהרכיבו את המטוסים שאתה הכרת כילדים, שפסל, שבתאי קאץ. כן, כן, אני גם דיברתי עם כל... יוסקה גדעוני, הוא אחד מהם. דיברתי עם כל מיני חבר'ה אז, עכשיו, כשאני חזרתי ב-78, זה היה ממש לשבת על המתקן, כי במרתף, איפה שהיו מסיפורי ארץ אהבתי, זה היה מקום שתקנו את המטוסים. וזה לא היה מקום שכל אחד הכיר, זה היה מקום ש... נכון, נכון. כמו למשל את העניין עם המנהרה, אף אחד לא הכיר אותו. המנהרה משם... זה אתה, זה יורם תיארלב, זה יוצא בנר, זה יואל רפל. נכון, נכון, נכון. לא, לא, אנחנו, תראה, אנחנו היינו מאמציה של הקריה בעצם. אנחנו היינו כאלה שהיינו שומרי החותם, אם אתה רוצה, של מה שהיום קוראים שימור, אבל אז לא ידעו את השם.
ואני אספר לך סיפור מדהים, איך פעם כמעט התעשרנו. כמעט. הבתים היו שם לא, איך נגדיר אותם? לא רוצה להגיד חורבות, למרות שהם היו די חזקים, אבל... אבל לא היו יפים. כן, אבל כל, כמו עונייה ישנה, כל 4 שנים, לגרד אותם, לצבוע אותם, אחרת לא יכולת לעבוד בהם. שכבל. כן, כן. יום אחד באו צבאים, גרדו את הקירות, פתחו את הכל, וגילינו דבר שלא ראינו את קודם. שבפינות של החדר, פה ופה ופה, יש ג'רות בגודל כזה. תקף משם. הטמפלרים אולי ישירו משהו. זהב, יעלומים. אני זוכר, אני לא זוכר מי אמר, חבר'ה, לא לגעת, נחכה לשני הצבאים. היו שני צבאים שעבדו אצל הגרמנים. אני מדבר על שנת 67, נגיד. זאת המשפחה ששי פרקש חקר, משפחת הצבאים הזאת. תשמע, הם עבדו, והם ידעו כל דבר. בקיצור, הם מגיעים, אנחנו רואים להם. הם אומרים לנו. אתם לא נורמליים. זה כלום. אז מה זה הג'רות? שהכניסו חשמל בשנות ה-20. היום יש מבודדים בצינורות חשמל. אז לא היו מבודדים, אז מישהו נסע לשוק הפשפשים, הביא 20 ג'רות קטנות, הן מבודדות, נכון? חרס. כן. עשה בהם חורים, שם אותם בפינה, ומזה יצאו את זה. בינתיים, כל העניין התבטל, כי כבר עשו רשת יותר, עם השנים, רשת יותר רצינית, בימי המדינה כבר, ולכן ביטלו את הכל, אבל הג'רות נשארו. וככה הפסדנו אוצר של זהב או יהלומים. העליתם חרס בעצם. כן, העלינו. ספר על זאב הנר. תראה, זאב הנר היה, אין לי מילה אחרת להגיד, טורבו. הבן אדם... יותר טורבו ממך? כן, כן, אני לא הייתי טורבו כל כמוהו. הוא היה ממשפחה... אם אני הייתי משפחה ענייה, הוא היה ממשפחה דלה במיוחד. אבא שלו היה עגלון בתל אביב, עד כמה שאני יודע, אמא שלו מתה שהוא היה ילד. גדל שם באזור של חוב יסוד המעלה, תחנה מרכזית הישנה. הלך להיות מורה. למד בסמינר לוינסקי. לא היה מורה, אבל איכשהו התגלגל לכל ישראל. בערך שנת 61, 2, משהו כזה. הוא היה מבוגר ממני בשנה. הוא היה ביליד 33. ברדיו היה די, איך נגדיר, עשה לו תוכניות על ארץ ישראל וכדומה, אבל אז אצלי התפנה מקום לסגן עורך ב-63. ואז, אני לא זוכר אם אני באתי אליו, כי הכרתי אותו, או הוא בא אליי, אמרתי לו בן, ושם הוא פרח, הוא היה שם 20 שנה בערך. בערך איתי עדיין 8 שנים, ואחר כך עוד איזה 8 שנים או משהו כזה, אולי יותר אפילו, כמחליף, כעורך הראשי של שני עיתונים. ו... אבל מה? שנינו ביחד, מ-65, מתחילים לעבוד ביחד בממש זוג אוהבים במובן של ספרי ארץ ישראל, ספרי צבא בהתחלה, אחר כך ספרי ארץ ישראל. והשיא היה שבשנת 67 או 8, אחרי המלחמה, בא זאב, העלה רעיון, קודם כל שווה מיליונים הרעיון. רעיון פגז, מה שנקרא. כן. להוציא ספר על ישו. עכשיו, למה על ישו? כי עד 67, ללכת בעקבותיו בארץ ישראל, לא יכולנו להגיע לא לבית לחם. כן, המקומות היו לא נגישים. כן, לירדן וכל זה. האמת היא שדיברנו על זה כבר קצת קודם, אבל הכל נפתח. באנו למול אחד. לא, באנו לעשרה מולים, מה אני אומר אחד? כולם זרקו אותנו. קודם כל ישו אמר, רגע, אנחנו מציעים ספר לא ישראלי. ספר לעמים, in the footsteps, in the footsteps of Jesus, ללכת מאיך הוא נולד בנצרת, לא, הוא נולד בעצם בבית לחם, המשפחה למצרים ולנצרת, ללכת כל התחנות שלו עד הרגע האחרון. 10 מולים זרקו אותנו, המול ה-11, שקראו לו מרדכי רענן, אתה לא הוצאת ספרים בשם, לא זוכר, אני חושב, עוד פז או משהו כזה. לא, אמר, רגע, תנו לחשוב. אמר, אני הולך איתכם. מצאנו בירושלים המזרחית כומר, שאנחנו חשדנו בו שהיה יהודי מתבולל. אבל הוא היה ראש
סמינר לכמרים, הפרנציסקני, אני חושב, לקחנו אותו בתור כותב. לקחנו צלם בלתי רגיל בשם דוד חריס, אחיו של היועץ המשפטי חריש. יוסף. כן? ויצאנו למסע שנמשך איזה חודשיים וחצי, חלק איתנו, חלק הוא עשה בעצמו, קודם כל לצלם בצבע בשנת 69. את האתרים? את האתרים בכל המקומות האלה, ואותו רענן, מרדכי רענן, עשה מזה דמי, ב-20 עותקים. אב טיפוס. אב טיפוס, ויצא למסע בעולם. לארצות הברית, לאירופה, מחר מראש 30,000 עותקים. בכלל לא ידעתי שעשיתם דבר. אני אראה לך, הנה הם שם. כי זה לא אתה כל כך. לא, לא, אבל אנחנו כתובים בתור חברי המערכת, כאילו, אתה מבין? עכשיו, רענן הפך את עצמו לעורך ראשי, הכותב, העורך היה הכומר, ואנחנו חברי המערכת. אבל מה אכפת לי? היה לנו גם הסכם. ההסכם דיבר על זוזים, אתה יודע. ושמכרו את זה, זה הודפס ב-14 שפות. מאנגלית, צרפתית, גרמנית, הולנדית, צ'כית, מה שאתה רוצה, כולל סינית ויפנית. סינית בטיוואן, אז, בימים ההם. כן, לא, פורמוזה. פורמוזה. ואם אתה לא מאמין, ישנם כל הכרכים שמה, בקוננית. אבל אלה היו חלק מהדברים. אחר כך עשינו, מה לא עשינו על הכותל המערבי ביחד, על בולי ישראל? אבל סי-אסיים הוא רדיופוני. כן, כן. הסי-אסיים זה היה כמובן מחפשים את המטמון, שאני מוכרח להגיד שהציעו לנו את זה, אני חשבתי שהעולם השתגע. זאת אומרת... למה פסלת את זה? לא, לא יכול להיות. לא פסלתי. לא יכול להיות. תראה, זה כמו להציע לסמל להיות רמטכ"ל. זה היה מחמיא מאוד. מתח, אבל מהלם. מי הציע לך את זה? דרורה בן אבי. תראה, הסיפור היה כזה. הביאו את זה לארץ מצרפת, את התוכנית. זה קונספט. כן, היא לא הצליחה בצרפת. פה הבאים שלה היו נקדימון רוגל כאיש המוח והחידה וכדומה, וצחי שמעוני בתור המגיש. וחיים יבין בתור שומר המטמון. הם עשו את זה 4 שנים, בין 61 ל-65. אחר כך זה נמאס להם. איך קוראים לו, נקדימון, נקדי נסע לצרפת, היה שליח הרדיו, זה עשה דברים אחרים, אחר כך עבר לטלוויזיה, אני מדבר על שימוני. די, זה נגמר להם, נו. אני כבר, איכשהו נכנסתי לעיני רדיו כבר באמצע שנות ה-60, בכל מיני תוכניות, ב-68 בא אלינו דרורה בן אבי, אומר, תשבו, אל תיפלו מהכיסא, יש לי רעיון. רוצים חדשת, מחפשים את המטמון. שניכם הולכים לערוך את זה. ענר ואתה. כן, ענר את הצד הרדיופוני, אני את הצד התכני. אומר, דרורה, השתגעת? מה פתאום? תראו, אני עובד לפי חושים. החוש שלי אומר שאתם מתאימים לזה. אמרנו, בוא נעשה פיילוט. אמרו, אין פיילוט. אתה עושה את זה חי. תעשו את הראשון, יהיה פיילוט ונראה. עכשיו, אנחנו שקשקנו. אבל עשינו 54 תוכניות. עכשיו, בתוכנית העשירית בערך קרה לנו תקרית, לא נעימה. הופיע נקדי, התיישב באולפן, הביא כוס קפה, וכל הזה... הוא לא היה קרוא, הוא הופיע. מה? כן. וכל פעם, זה שידור חי, כל פעם הוא היה עושה עם הראש, כל מיני תנועות כאלה. בהפסקה, בחדשות של 10, זה לא מ-9 עד 11, ניגשתי אליו ואמרתי לו, נקדי, תראה, אנחנו חברים, אנחנו הכל, אבל יש לי בקשה. תעבור לתא של הטכנאי, אנחנו לא עומדים בזה. עם התנועות, הוא אומר, איזה תנועות? אתה עושה ככה עם הראש וזה. זה לא פייר מה שאתה עושה. הוא אומר, אתה יודע מה? קיבלתי, עבר לשם. בכל אופן, היה לנו נורא מעניין, נורא מאתגר, והיינו גם סלבריטאים כאלה, אתה לא יכול ללכת ברחוב, אתה יודע, תשמע, היו סוגרים את המדינה. היה טלוויזיה כבר, אבל הרוב שם הוא רדיו. אבל אני אתן לך דוגמה אחת שהייתה, קרתה לנו ברחובות. באנו לרחובות שנינו לדבר עם איזו סקנה אחת שהייתה מהילדים הראשונים של הרחובות. פתחה את הדלת, אמרה, לכו מפה, אני מכירה אתכם. אחרי מה שעשיתם אתמול, החוצה. אמרנו, גברת, מה קרה? עשינו אתמול. אתמול הייתה תוכנית חמצים את המטמון.
עם מורה ממשמר העמק, החידונאית, כן, המתמודדת, הכשלתם אותה, היא לא הגיעה. אמרה לה, גברת, זה חוקי המשחק. לפעמים מצליחים, לא, בימים כאלה נוראים, זה היה בזמן מלחמת ההתשה, ב-69. אתם עושים, מתעללים ככה באישה, אני לא מוכן לדבר איתכם. טוב, בסוף היא דיברה, הכל היה בסדר, אבל זה רק מוכר לך את הדומיננטיות של העניין. אחרי המדינה, למה אתם מכשילים אנשים? עכשיו, זאב הנר לימים, אני אגב עשיתי את זה ברדיו, בטלוויזיה, כמה... עשיתי בטלוויזיה את זה שנה בערך, בשנות ה-70, וזאב הנר התחיל ב-79 לעשות את זה שבוע-שבוע בכל ישראל. הוא עשה, תחשב, 12 שנים, 600 תוכניות, משהו כזה. עשה את זה לבד. כל עם ישראל עבר אצלו. גם אצלנו, אבל אצלנו היו רק 50. בשנים קודמות טיפות. בשנים שלך בעיתונות הצבאית, האם אתה בתור העורך, איזה סוג, זאת עיתונות צבאית, איזה סוג של לחצים אתה צריך לעמוד מצד המפקדים הבכירים? על הכותרת, על תוריד את הכותרת, על... תראה, אנחנו לימדנו אותם עוד מימי לבני, שאנחנו יודעים את העבודה והם לא. זה היה אמנם, לא אמרנו את זה ככה. וכמעט לא קרו מקרים, היה מקרה אחד אני זוכר, שהיה בפיקוד הנחל אחראי רכב, נאמן באמת בלתי רגיל, אבל די טמבל. ומפקד הנחל, הייתי בא אליו פעם בחודש, מראה לו את התוכנית, והיינו מדברים מה כדאי לעשות בחודש הבא. במחנה נחל. כן, אני מדבר על נחל, והוא אמר, תיקחו את האיש, תעשו עליו כתבה. אמרתי לו, זה היה צביקה לבנון, אני זוכר. צביקה אי אפשר. האיש זה 4 דקות. כולם יודעים. עם כל הכבוד, לא אתה תעשה, לא, אנחנו לא נעשה את זה. ולא עשינו. לא עשינו כי זה לא נכון היה לעשות. עכשיו, לפעמים הוא שכנע אותי בכל מיני דברים. אבל אני מוכרח להגיד שלחצים יותר גדולים היו בגלי צהל. יותר גדולים, אם כי לא גדולים כמו בימינו. תן אני... איזה דוגמה גלצית... תן לך דוגמה אחת, דווקא לא של... כזאת. תן לך דוגמה. בשנות ה-70 באיזשהו זמן עשינו תוכנית לזכרו של משה סנה. והתוכנית הוזמנו, עוד היו חיים עוד, אלה מההגנה, דורי, אתה יודע, כולם רואינו. בנשאר הזמנו את בגין, שנפגש איתו כמה פעמים לפני הסזון. ובגין אמר מה שאמר, וכדומה, והייתה הודעה מוקדמת לעיתונות שבמוצאי שבת שודר התוכנית חברים מספרים על משה סנה, בהשתתפות, א' וב' וג' וזה, ובגין. מתקשר אליי, אני אגיד לך את שמו. אלוף במילואים בשם, נו, איך קראו לו? זה שזרק לבן גורן את הדרגות בפנים, במלחמת העצמאות. בן חור. אליהו כהן. אליהו כהן, בן חור. התקשר אליי ואומר לי, מה זה הסיפור הזה? אמר, איזה סיפור? שהכנסתם את בגין? אמרתי, לא מבין. מה לא בסדר? בגין זה מהפורשים. נו. אז אתם לא יכולים לשים אותו עם דורי ועם גלילי ועם כל מיני חבר'ה כאלה. אמרתי לו, לא? למה לא? כי הוא היה הפר את המשמעת הלאומית. אמרתי לו, סליחה, עברו כבר מאז כמה? 22. עשרות שנים. ועשה לי טובה. שחרר אותי מהסיפור הזה. מה, אתה לא מכיר אותי? אני לבן גוריון זרקתי את הדרגות על השולחן. והלכתי להיות נהג זחלם בגבעתי. אני לא אתן לך לשדר את זה. אמרתי לו, איך לא תיתן לי? הוא אומר, אני אוריד עליך מחבש כזה, מחבשים כאלה, שלא תשדר את זה. מה? יהיה לך פייט איתי. לא איתי, הוא אומר, אני אדבר עם הרמטכ"ל, ואני אפנה לגלילי, שהיה שר בממשלה, ואני אפנה לגולדן, צריך. גולדן ראשת הממשלה. כן. אני אומר לו, תפנה למי שאתה רוצה. זהו, וזו השיחה נגמרה. עברו שעתיים, זה היה ביום שישי. עברו שעתיים, הוא מצלצל עוד פעם. מה שלומך אמר נאור?
תגיד לי, בוא נדבר בטוב. אתה מוכרח אותו? אז הבנתי או שזרקו אותו מהמדרגות, או שהוא לא הגיע לאף אחד, אני לא יודע מה. אמרתי לו, תשמע, בוא לא נתחיל את העניין עוד פעם. הוא אומר, אתה מוכן לשקול את כל העניין מחדש? אמרתי לו, כן, אבל ההחלטה, אני מוכרח להגיד לך, כבר נפלה. אבל לשקול, אני אשקול עוד פעם. איפה? אני אשמע לו, אתה מבין? עכשיו, לא היה כמעט מקרים של לחץ ישיר. לפעמים היו פישולים שלנו, שגרמו לכל מיני קטין בודק וכל מיני דברים כאלה, אבל לא במובן הפוליטי לא היו אז. תראה, זו הייתה מדינה אחרת. אני אקדיש את השאלה הבאה, בהמשך לשאלה הזו. לתשובה שלך לשאלה הזו, אני אקדיש את השאלה הבאה לפלג לוי. מה הייתה ההתייחסות שלך מנעורים? אני מניח שאם אתה היית בגיל הנכון, אז היית הולך להיות פלמחניק. מה הייתה ההתייחסות שלך בנעורים למחתרות הפורשות אצ"ל ולח"י, וכיצד היא עברה איזשהו עיצוב בשנים הבאות? תראה, אתה לגמרי צודק. בשנים היותר מוקדמות, אנחנו היינו הלא מקו יצור של תנועת נוער, של קיבוץ וכדומה, והעניינים האלה של המחתרות היו שחור ולבן. כמובן, לאחר שנים שלמדתי את הנושאים, ראיתי שזה לא בדיוק שחור ולבן. יש הרבה דברים אפורים באמצע, ולכן שכתבתי בשנים יותר מאוחרות, הייתי עד היום בקשרים מאוד טובים עם מכון ז'בוטינסקי ועם כל מיני גורמים כאלה, ואני לגמרי מקווה שאני היסטוריון שיודע להעריך את התרומה של כל אחד. לקראת סיום ומעבר פרק משותף נחמד, השאלה הענקית, מי אתה? דוקטור מרדכי נאור, עיתונאי, כתב צבאי. סופר לילדים, כותב דוקומנטרי, ביוגרף, עורך בעיתונות הצבאית, היסטוריון, חוקר תולדות ההתיישבות הציונית בארץ ישראל, שדר רדיו, מגיש תוכניות רדיו, מנהל תחנת שידור, פקיד בכיר ואדמיניסטרטור בכיר בשירות הממשלתי, מרצה לעיתונות ולתקשורת, איש הממסד האקדמי, ראש חוג. איך אתה מגדיר את עצמך? איך אתה מאפיין את עצמך בתמצית? מהי הדרך האהובה עליך ביותר מבין כל המסלולים הללו בהם פסעת? ניסית המון, הלכת בהמון שבילים. כן, אבל בוא אני אגיד לך. נדמה לי שאמר עגנון על בן גוריון, אם אתה רוצה, אני יכול לקרוא לך את השורות בדיוק. אבל אמר ככה, כל מלאכה נחשבת למי שגמר אותה. ולגבי בן גוריון הוא התכוון שהקמת המדינה היא רק, הקרדיט מגיע רק לו, כי הוא סיים את המשימה והקים את המדינה. עכשיו, אם נקשור את זה לעצמי, אני עשיתי את כל הדברים שאתה אמרת בהם. אבל כל דבר ודבר היה נכון לתקופתו. התחלתי בעיתונות, הייתי בתקשורת, בעיתונות צבאית, אחר כך ברדיו, אחר כך בטלוויזיה גם קצת, והייתי באוניברסיטה ובבית ברל ובכל המקומות. אני לפחות ב-25 שנים האחרונות, אולי אפילו יותר, כותב, דוקטור מרדכי נאור, סופר וחוקר תולדות ארץ ישראל. קאט. זה, הייתי אומר ככה, החלק העליון של כל הדברים המוקדמים. זאת אומרת, לא שתכננתי להיות דוקטור וסופר וחוקר, אבל מההתחלה כתבתי והוצאתי ספרים, אבל מנגיד 30 השנים האחרונות וקצת יותר אפילו, אני עוסק בעצם רק בזה, ולכן אני חושב שהתואר, סופר וחוקר תולדות ישראל, מייצג בתוכו מרכיבים גם מהתקופות הקודמות יותר. אתה מבין? למרות שזה לא הכרח, תראה, סופר לא חייב לעבור את המסלול התקשורתי. אבל אני חושב שזה לא רע שהוא עבר אותו, או דברים אחרים.
את הדברים, למשל, של בית ברל. אבל בית ברל קשור כמובן לחקר ארץ ישראל. ולכן הדברים מתחברים, ומה שקובע זה, איך נגדיר, התואר המכליל האחרון. אמרת שזו שאלה אחרונה. שאלה אחרונה כללי לסיכום, ועכשיו איזשהו סיכום אישי קטן לפני פרק משותף קצר. ב-1994, זו חוויה שלי, ב-1994, ינואר 94, השתחררתי שלושה או ארבעה בינואר, השתחררתי משנתיים קבע במוזיאון חיל אוויר, לא ידעתי עוד שאני אחזור לשם, והלכתי ליחידה להכוונת חיילים משוחררים בדרום הקריה, בצריף, בדרום הקריה, צריף גדול. ושם התיישבתי מול יועצת לימודים, קראו לה ניצה שיץ. אני זוכר עד היום את שמה של היועצת, הייתה מאוד נחמדה. ושאלתי אותה, איפה יש לימודי ארץ ישראל? אז היא אמרה, יש בבר אילן ויש בבית ברל. היו אז רק שניים. היו שניים. שאלתי אותה, היה גם, אני חושב, בחיפה, אבל זה היה... לא, רחוק. חיפה עוד לא היה. עוד לא ב-1970. אז או שזה היה רחוק או שעוד לא היה. ואז שאלתי אותה, מי הוא ראש החוג בבית ברל? אמרה לי, דוקטור מרדכי נאור. אמרתי, אז אני לשם. בזה נגמרה הפגישה. והנסיעה הבאה שלי היא לבית ברל. זאת אומרת, זה כבר הדבר הבא. וככה אני מכיר אותך. תגיד, איך זה הרשת לעצמך לקבל אותי בלי בגרות? לא הייתי בטוח שתעלה את זה. תראה, היה לנו... תראה, אני עוד גלי צהל הבאתי, לימדו אותי, ואחר כך המשכתי את זה. שהמועמדים, אתה חייב לקבל אותם בפינצטה, לפי... כל אחד לפי... כל אחד הוא אחר. אבל לנסות לקבל גם את הטיפוסים המיוחדים שבהם, כולל הלא נורמליים, אם מותר להגיד את זה ככה. ועשינו את זה בגלי צהל כמה וכמה פעמים. בוא נאמר ככה, בשלושת רבעי המקרים הצלחנו, ברבע נכשלנו. היינו ממש אומרים, זה מטורף מוחלט, נקבל אותו. כי רואים שיש לו, יש לו פרופלור כזה שהוא יגיע רחוק. ובדרך כלל זה עבד. עכשיו, אותו דבר אני גם המשכתי בבית ברל. אני באתי, היינו לא עושים מבחנים די ארוכים. אישיים, לכל אחד ואחד. אין כאן, זה לא מקבלים אמבלוק כזה, אתה יודע. והיינו רואים כל אחד. עכשיו, היה לנו גם רשות מטעם הנהלת המכללה, נדמה לי 5% בלי מבחני בגרות. אם יש מקרים מיוחדים שאתה ממליץ עליהם, בתנאי שזה לא יותר מ5% או 6%. זאת אומרת, אם יש לך 40 חבר'ה, אז שיהיה, נגיד, מה שם, שלושה או כמה, נגיד, אחרים. והיה לנו את הרשות הזאת. לפעמים, אגב, היה קצת יותר. הייתי עושה מאומות. אני מוכרח 5. אבל 5 זה יותר מ10%. אל תדאג, אז הייתי מרגיע אותם, הוא בטח ינשור, וכל מיני דברים כאלה. וטיפחנו ממש את הזה. זה היה דבר אחד שטיפחנו, דבר אחר שטיפחנו, ניסינו תמיד למצוא איזה, איך נקרא לזה, איזה דוגרת, אומנת, איזה מישהו מבוגר יותר, אחד או שניים. אתה זוכר שהיה בכל מחזור איזה מישהו בן, אתה זוכר, אני לא יודע אם זה במחזור שלך. אבי גורן במחזור שלי. כן, היה אחד מ... שנייה אחת, בגלל שאני מראה את זה. כן. אז היה מישהו יותר בוגר גם. אנחנו תמיד, הייתי אומר ככה, שלושת רבעי ומעלה היו, בוא נגיד רגילים. היו כמה לא רגילים. גם בין אלה שיש להם תעודת בגרות, אבל לפעמים היה להם, היה דיסלקטי, שלא ידעו איך לקרוא לזה אגב. אבל הבנו שיש כאן איזה בעיה. ותמיד ניסינו גם שיהיה אחד או שניים מבוגרים יותר, זאת אומרת נגיד בשנות ה-30 המאוחרות, שנות ה-40. כן, אבי גורן היה בן 42. כן, שיהיו פטרונים של הילדים האלה, כי הילדים חלקם היו, סלח לי על הביטוי, איך נגדיר, איזה פזיזה. אבי גורן לקח חסות עליי והוביל אותי... כן, כן. עכשיו, יצרנו בצורה כזאת כיתה שהייתה לה, תקרא לה הומוגנית, במובן שהיו בה מרכיבים נוגדים, אבל גם משלימים אחד את השני. ואתה נפלת ברובריקה של, של האלה שהגיעו בלי התעודה, ולמרות הכל קיבלנו אותך. אז
רק היום יודע, גם אז ידע להבין ולהעריך, מה זה ללמוד היסטוריה אצלך ואצל יואל רפל. גיאוגרפיה אצל גדעון ביגר, זואולוגיה אצל עוזי פז. ככה האוניברסיטה בנויה, אתה מבין? לימודים אקדמיים בנויים עלו בניגוד לבית ספר, שבדרך כלל זה מורה שמלמד את הרוב, ואחר כך יש כמה מורים משלימים. היום פחות כמובן, היום יש התמקצעות. אני למדתי בבית הספר עם 2.5 מורים. אתה היה מחנך או מחנכת, ואחר כך היה מורה לאנגלית, ומה, לחקלאות, אני יודע מה. המורה או המורה לימדו אותך את הכל, עברית וחשבון, ואני יודע מה שם, תורה, כן, תנ"ך ודברים כאלה. אחר כך היה, באוניברסיטה צריך ללמוד, זה בכלל פועל אחרת לגמרי, זה שיטת הקורסים, כן? אני שברתי את הראש, אני בא אל הבית של לאה ומרדכי נאור. ואני בא לעשות ראיון עם מרדכי נאור, אבל אני רוצה את לאה בראיון. אז עכשיו בא הפרק. המשותף. טוב. אני הייתי בא לבקר אתכם בבית ברחוב העצמאות 8? 51. בירקתי התחנה המרכזית שבטח עוד הייתה של המושבה הרצליה. כן, כן. תחנה מרכזית ותיקה כזאת. בית נורא מיוחד, לא שיקון, לא וילה, משהו אחר, מין בית מצחיקול כזה. אני נורא אהבתי לבוא לבית הזה עם איזה עץ. צד ימין, מה היה הבית הזה? הבית הזה קשור אלייך, לאן האור. נכון. את הבאת אותו מהבית. נכון, אני הבאתי את הבית הזה מהבית, זה נכון. הבית הזה עמד על מגרש חקלאי, שקודם לכן היה שם הצריף של הוריי, שבו גדל. גדלת בצריף, ירוק כזה? נולדתי בצריף. נולדתי ביום גשם נוראי, שאי אפשר היה להגיע לבית החולים. בית החולים היה בלינסון. זה היה טרום בלינסון. טרום בלינסון. בפתח תקווה, כן. מי יוצא לי על פתח תקווה? כן. הדרכים היו מוצפות. הירקון היה מוצף. אי אפשר להגיע. אי אפשר היה להגיע. אני נולדתי בצריף. שהוא היה באותו מקום שאחר כך אתה ביקרת אותנו בבית. בצריף הזה גדלתי כילדה, מהצריף הזה הלכתי לקיבוץ, ואחר כך הוריי בנו על המקום הזה בית משפחתי, שגרנו בו כל המשפחה הענפה. בקומה השלישית גר אחי, בקומה הראשונה גרנו אנחנו שבאנו מהקיבוץ, והקומה השנייה הייתה שייכת להורים שלי, והם הזכירו, הם לא רצו לעבור לשם והם הזכירו אותה. זאת אומרת, היה בית משפחתי. מין שבט כזה. שכולם גם חיים טוב ביחד. שכולם חיים טוב ביחד. יותר מזה, הילדים. הילדים גדלו ביחד. היה מגרש כדורסל. שלא היה בבית, הילד הלך לבית השני. היה מגרש כדורסל כזה פרטי, היה בריכה אפילו. בריכה אגב בגודל 2 מטר על מטר. לא של מיליונרים. לא, לא. הייתה חפורה בתוך בטון. כן. שהילדים הקטנים. היינו ממלאים אותה רק בקיץ לקטנים. ושומרים עליהם טוב. והיה דשא, והיה עצי פרי, באמצע הרצליה. אני זוכר שפעם הייתי אצלכם. ואת הראית לי שמהחלון הזה רואים את העץ שעליו כתבת, על ראש הברוש שבחצר. העץ עומד. היה שם ברוש. אני זוכר טוב. אתה יודע שהעץ הזה עכשיו רשום לשימור בעירייה? עץ לשימור? עץ לשימור. ברוש. מה? באמת היה שם ברוש מחוץ לחלון? החצר שלנו גבלה בפרדס, ולפרדס כמובן היה שורת ברושים. של כמו גדר. בעצם מהווה גדר. כן, חלק מהברושים עדיין קיימים שם. ובאמת היו שם המון עצי פרי. מסביב הרי בנו כל הזמן, אז המון ציפורים פליטות באו אלינו לחצר, והיו שם המון ציפורים, והיה בראש אחד גדול במיוחד. ועליו כתבתי את הראש הברוש בחצר שמחה והמולה, שם כל הציפורים בעיר הקימו מקהלה. זה נראה ככה, מפני שהקולות של הציפורים בבוקר היו ענקיות. עכשיו הבית הזה כבר איננו.
יש שם בית, בית משותף ענקי, כל העצים בחצר אינם כבר, הברוש הזה נשאר חרום. והברוש שם, כן. השיר הזה שלך הוא שיר מסוג השירים, שאני מפזן לעצמי ביומיום שלי, זאת אומרת, יש כמה שירים כאלה. אני, כן, הוא מילדות מלווה אותי, הייתה גם תוכנית כזאת. בגלי צהל. בגלי צהל, בבוקר, בשבת בבוקר. שרה לדורון, שרה לדורון. אלא יבקש רשות לקבל את השם. מאיפה אתם מכירים? מתקופת הנחל. נחלאוי. כן, אני הייתי נחלאי. אני הייתי בבית ספר חקלאי עיינות. צעירה מני, אימא מחזור אחד אחריי. ההבדל בינינו הוא חצי שנה בערך, אבל אנחנו, כשהיינו בנחל, יצאנו להכשרה חקלאית במעיין ברוך בגליל העליון. ואחרי זה חודש... שזאת יחזות נחל מאוד, אולי הראשונה. לא, לא, לא. איזה ראשונה? אחת הראשונות. לא יחזות נחל, לא. מעיין ברוך זה... קיבוץ. יישוב פלמח. קדישמן. כן, כן, קדישמן. כן, כן, רואה הצון, שמואל שי. עזרא דגן, עזרא סדן, כן, ואחרים. בקיצור, אחרי איזה חודש הגיע, אנחנו סיימנו בנובמבר, היה דצמבר, היה חג החנוכה, ראיתי מודעה שמחפשים הבטחה לטיול התנועה המאוחדת לאילת. נו, מה לא עושה חייל טוב? מתנדב. התנדבנו 10 חיילים, ליווינו את הטיול של התנועה המאוחדת, בטיול הזה הייתה גם איזו קבוצה אחת חריגה, מבית ספר החקלאי עיינות. אנחנו גם בטיפשותנו, בגלל אי הבנה, לא הבאנו אוכל, כי לא אמרו לנו, ואז לא היינו מה לאכול, והם גם האכילו אותנו, הקבוצה הזאת, כי להם היה הכל. אני מזכיר לך, ימי צנע איומים. ושם הכרנו בעיקר את הבנות. הם היו הרוב בנות, היו גם כמה בנים, ושם נוצרו רומנים ראשונים, לא אנחנו. אבל הם הצטרפו אלינו אחרי חצי שנה, בתור גרעין ב', כאשר אנחנו קיבלנו על עצמנו את המשימה להזריח את אחדות נחלאים א' מול עזה, ולהפוך אותו לקיבוץ נחל עוז. מתי זה? זה ב-53. ואז... ונזכרת שכבר פגשת אותה. פגשתי אותם בסוף 52. היית יודע איך הוא היה נראה אז? הוא היה... הוא לא משתנה. לא, רזה כמו, לא יודע מה. הוא היה רזה. היה חסר מנוחה, היה מתרוצץ כל הזמן לחפש למי צריך לעזור. עד היום כזה היום, חוץ מרזה. כן, בכל אופן, הם הצטרפו אלינו בתור גרעין ב', שאנחנו עלינו לנחל עוז כחיילים. אי, זה הטלפון שלי. סליחה. אנחנו הגענו כחיילים להיאחזות נחל מול עזה. היינו 2.5 חיילים. היישוב הוזרח, המשכנו להיות חיילים, אבל בשלט מה שנקרא. ואז הגיע אלינו עזרה מגרעין ב' שעדיין לא היה בטירונות. והם היו איתנו כמה חודשים, אחר כך הלכו לטירונות ואחר כך חזרו. ושם פגשנו פעם נוספת, ושנינו היינו, מה, תרבותניקים, יהיה נכון להגיד. מותקי, תן לי לספר. איך אני הכרתי אותו? אני גמרתי את הלימודים בעיינות, ולא היה לנו סבלנות. החבר'ה האלה ממעיין ברוך הציעו לנו שנעבור, להצטרף אליהם לקיבוץ, נקים ביחד קיבוץ. אנחנו תכף הסכמנו, ואישרו לנו את זה מהנחל, ושגמרנו את הלימודים בעיינות, גמרנו, באנו הביתה, 3 ימים לא יכולתי להיות בבית, כי הם כבר היו בנחל עוז. ההכשרה כבר עלתה 5 ימים קודם. כן, זמן קצר. זמן קצר, כמה ימים קודם. לקחתי מזוודה וזה, נסעתי באוטובוס. צמיחה. צמיחה? לקחת צמיחה גם. לקחתי צמיחה. זה חשוב לסיפור. נסעתי באוטובוס לתל אביב, בתל אביב עלה עוד אחד שנסע לנחל עוז, 2 היינו, נסענו, ירדנו בסיבוב סעד, והתחלנו בדרך הארוכה, אם אתה מכיר, זה כמה, 2 קילומטר? 2.5. 2.5 קילומטר, בחום, בזה. יולי. יולי, עם... כמו עכשיו? עם זיחת חורף על הגב, עם תיק כבד, הבחור השני שהיה איתי, קראו לו חן,
לקח ממני את השמיכה, הלכנו, כמעט הגענו לנחל עוז, כמעט הגענו, פתאום ראינו עגלה יוצאת מנחל עוז ונוסעת לכיוון שלנו. ועל העגלה חמור. לא, לא חמור, פרד. פרד, פרדה, פרד. ויושב הבחור הזה. ואומר, או יופי, אתם באתם? עגלון. עגלון. לא, לא, אני לדייק, נסעתי לסעד להביא מקסיכה. הוא אומר לנו, הבחור הנחמד הזה אומר, אתם בדרך לנחל עוז, תקפצו, תעלו על העגלה, אני רק קופץ לסעד להביא מקסיכה ואנחנו חוזרים. אנחנו היינו כבר כל כך עייפים שלא היה אכפת לנו לעשות עוד פעם את כל הדרך הארוכה עד סעד. עשינו, העלינו את המקסיכה, חזרנו לנחל עוז, ומודקה בא איתנו, הציג אותנו לפני המזכיר, שזה היה דדה, אני חושבת, והוא אמר, אמרו לי, טוב, יש עכשיו איזה מקום לישון באוהלים של ההכשרה, יש איזה מישהו שנסע, ומחר את עובדת בבצל. זה היה ההיכרות שלי הראשונה עם מודקה. אחר כך, פתאום אמרו לי שהבחור הזה עושה, הוא איש שכותב את, את העיתון של המשק ואת המסיבות, ואני יודעת קצת לכתוב, אז שאני אצטרף אליו. הרבה זמן לעשות כאלה דברים לא היה לנו, כי מודקי יצא להכשרה. מה? להדרכה. מודקי יצא להדרכה. במשק היו צריכים להקציב אחוז מסוים להדרכה. הייתה הצבעה, אני זוכרת את ההצבעה ביום שבת, ביום מוצאי שבת עשו את האספות. הייתה הצבעה מי בעד שמות קיצה להצבעה? להדרכה. הדרכה, להדרכה. מי נגד שמות קיצה להדרכה? יד אחת דורמה, היד הזאת. הוא היה נגד. אני נמנעתי, אני הייתי הנמנעת היחידה בהצבעה הזאת, כי חשבתי שזה נורא והיום, לשלוח מישהו נגד רצונו. מודקה יצא להדרכה, הוא יצא ביום שישי, ביום ראשון הוא כבר חזר. היה אצלנו אסון, אתה זוכר? זה היה ככה, שני חברים שלי לחדר, יוסי, אחד שבא איתי מעיינות, ותומי, וברוך שלושה, שני חברים, תומי, ברוכיק ויוסי, אמרו לי, אנחנו הולכים לטייל, את רוצה לטייל לאורך הגבול, שבת, יש לנו חופש. אמרתי להם, תכף אני באה, עוד רגע אני באה, אני רק אמצא מישהו שיחליף אותי במטבח, כי אני בתורנות מטבח, ואני תכף באה, אבל לא מצאתי מישהו שיחליף אותי בתורנות מטבח. השלושה יצאו, רק שניים חזרו. נרצחו? כן, אחד מהם, תומי, נרצח בדרך. הם הלכו בדרך לאורך הגבול, ראו חיילים בצד השני, הם היו נחמדים, החיילים עשו להם סימן אם יש להם סיגר. חיילים מצרים. חיילים מצרים. הם עשו סימן אם יש להם סיגר. הגבול היה אז תלם מטושטש, תלם חרוש מטושטש. הם התקרבו אליהם לדבר, אחד החיילים הוציא ירה והרג אחד מהם, שניים ברחו. הייתה אצלנו הלוויה, זה היה ההרוג הראשון שלנו. הוא היה חבר טוב של מודקה. הוא היה ברחובות. מהבית ספר. והוא היה חבר שלי לחדר, היה לנו לינה משותפת. מודקה חזר, והייתה הלוויה, ההלוויה הייתה בכלל ברחובות. ברחובות הייתה. הוא היה חייל. אבל מודקה בא אליי ואמר שהטילו עליו לעשות חוברת לזכרו של תומי, הוא צריך לצאת להדרכה, שאני אסוף את החומר. אני אספתי את החומר, כתבתי כמה דברים, ערכתי, מודקה בא אחרי כמה ימים, ונסע לקרוך את החומר הזה. אתה עוד ערכת אותו? ערכתי, התפסתי ודפוס בתל אביב. כן, וזה היה העבודה הראשונה שלנו ביחד. ואחר כך היינו שנינו עבודת תרבות, והתפקיד שלנו היה לכתוב בעיקר את האופרטות, מה שנקרא, לחתונות. זאת אומרת, בכל אחת מהתמונות אנחנו אספנו חומר על המתחתנים, לקחנו שירים ידועים או ישראלים או זרים, והיה מה שנקרא תזמורת בצורת, אתה יודע, כל הדברים האלה, היה לנו גם מלווה, ולא לנו, לא. מודקה היה הכותב העיקרי. כן, אבל אני ראיתי לאט לאט שהכישרון שלה הוא בעייתי, כי הוא יותר טוב משלי.
בכל אופן, עשינו את זה איזה 3 שנים. עד שעזבנו. אחרי שעזבנו, אז למעשה, בהתחלה עוד אני השתעשעתי שאני יודע לכתוב וכדומה. אני מדבר דברים מהמין הזה. אבל אחר כך הבנתי שתחרות לא הוגנת. שכחת לספר לנו מאוד כן. ספרי. בטח, שאנחנו התחתנו, זה היה החתונה הראשונה והאחרונה בנחל עוז, בלי אופרטה. לא היו שירים, לא היה מי שכתוב. כי זה התפקיד שלכם. אגב, אני רוצה להגיד לכם, שהאופרטות היו לפעמים פרובלמטיות. כי אנחנו היינו צעירים, חמי מזג, ואני ניסיתי לעצור אותך, אי אפשר היה. ומה סיפרו שם על ילדים וילדות בנות 20.5? מה הם עשו עד היום, הרומנים שלהם, אתה יודע מה. והיה מקרה עם בחורה אחת, שהיה לה עד שהתחתנה 6 רומנים. ואני התעקשתי להכניס את כולם לשיר. וואה, זה מסכן את הנישואים. כמעט. ועשו לי ברור וכדומה. אמרתי להם, אל תדאגו. שום דבר, לא זוכרים דברים כאלה. ולא זכרו. לא זכרו. הם התגרשו בסוף, לא בגללנו. למה? לפני שאני אשאל אתכם למה אתם לא קיבוצניקים עד היום בנחל עוז, אני אשאל אתכם מה, האם אתם עדים, אני לא זוכר פה את הסינקרון המדויק מבחינת תאריכים, האם אתם עדים לפרשת רועי רוטברג? איזה מין שאלה? האם הייתם שם? בטח. הפרשה עצמה, ההספק של דיין. אני אספר רק את ההתחלה, ואחר כך את תספרי את ההמשך, כולל קביעת מקום ה... בית קברות, והיא קבעה. תראה, הסיפור עם רוי היה שהיו המון פעולות כאלה, לא פעולות, גניבת צינורות וקציר, אנחנו מדברים על האביב של 56, ורוי היה יוצא, הוא היה מאז, הוא היה יוצא בדרך כלל לגרש אותם. היה נשים, ילדים, עוד כך. הוא לא היה חמוש, היה לו מנשות קטן, איך אומרים? לכו מפה, משהו כזה. ברה. ברה, החוצה. בקיצור, בלג בעומר של שנת תשט"ז, 1956, עמדו להארך 4 חתונות, שאנחנו כתבנו להם את האופרטה וכל הדברים. לג בעומר, יום החתונות. באותו בוקר, באותו לילה, אני עבדתי בהשקעה, וחזרתי הביתה ב-5 נגיד, הלכתי להתקלח. 5:30, אני רואה את רוי רץ. והוא צועק ליוסי הזה, שכבר הוזכר, שהיה עוזר שלו. יוסי, אני קופץ לגבול עם הסוסה, תבוא גם כן, משהו כזה. יוסי אומר שהוא לא שמע את זה, אבל לא חשוב. ראיתי את רוי רץ הסוסה, הלכתי לישון, ב-10:30-11 היא מגיעה, פנים נפולים, היא אומרת, הסוסה חזרה בלי רוי. בוטלו... היו חזרות על ה... כן, בוטלו החזרות, בוטלו הכל. משה דיין, שהיה אמור לבוא לחתונה, הזמינו אותו, הודיעו לו איכשהו בדרך, אל תבוא. כסו החתונות בוטלו, נדחו. 4. 4. 4 חתונות. כן, לקחו את הזוג. זאת 8 חברי גרעין. כן, כן. לקחו את החתונות. לא בוטלו החתונות. לא בוטלו. בוטלו המסיבות. כן. החופה נערכה, נדמה לי, בסעד, או אני לא זוכר איפה. והמצרים חטפו אותו, התעללו בו, החזירו אותו למחרת. למחרת הייתה הלוויה, הגיע משה דיין. אבל קודם, בבוקר, היה צריך מקום לבית קברות. כי אף אחד לא מת בנחל עוז. חוץ מהבחור יעקב תומי, כן. נקבר בחלקה הצבאית ברחובות. כי הוא רחובותי. כן, אבל מ-53 עד 56, תודה לאל, לא היה יותר. ואז ספרי מה קרה באותו בוקר. באותו בוקר בא אליי מרכז המשק מוציא מיד, ואמר לי, תשמעי, אחרי הצהריים יהיה פה ההלוויה. אנחנו צריכים לקבוע מקום לבית קברות. אמרתי לו, מוציא מי יקבע, אתה ואני? אז הוא אומר לי, תראי, אני מרכז המשק, את מרכזת הנוי. מי אם לא אנחנו? הבכירים? הלכנו, מצאנו גבעה שצופה על המשק מרחק קילומטר בערך, קילומטר וחצי אולי. ממזרח, משהו כזה. ממזרח למשק. אמרנו, זה מקום טוב, האנשים, זה רחוק, מספיק רחוק מהמשק, אנשים יוכלו לטייל הנה, מוצי הבטיח שהוא יעביר הנה קו צינור, שנשתול שם ויצל וזה, בחרנו את המקום,
ואחרי כמה שעות בא מסעד הרב לקדש את המקום, צריך לקדש את המקום, להכין אותו. ואז שם הייתה הלוויה. שם היה הנאום של? שם היה הנאום של דיין. אתם עומדים ליד דיין בנאום הזה? בוודאי, אנחנו גם, הבעיה שלנו הייתה שאנחנו ראינו שהוא נואם, הוא נאם ישר למיקרופון, היה לו איזה פתקה. לא, לא היה מיקרופון. הוא נאם ישר לקהל, ואמרנו, לא היה מיקרופון, איך זה מוקלט? לא היה מיקרופון, היה לו פתקה שהוא הוציא, היה לו ראשי פרקים, הוא דיבר הכל מהראש. אז בוא, עכשיו אני אמשיך. מהראש. כן, ואז אמרנו, איך זה מוקלט? לא היה שם מיקרופון, אנחנו זוכרים, היינו שם. טוב, אתה יכול להמשיך. לא, קודם כל יש תמונות, אין מיקרופון. נכון, גם יש תמונות. עכשיו, אני הרבה שנים שאלתי את עצמי את השאלה, מה קרה שם? ואז עלה בדעתי רעיון לטלפן למורה לברון, שהיה רלשו, והיה איתו שם. ואמר, מורה, תסביר לי, הוא אומר, אני אסביר לך בדיוק. תראה, היה לו פתק קטן, רואים שהוא מחזיק משהו. היה לו ראשי פרקים. כן, ראשי פרקים, הוא דיבר את השתיים וחצי דקות ברצף אחד, וכשהוא גמר, הוא ירד לקיבוץ. הוא ביקש חדר, הוא ישב שם, והוא שחזר את הדברים שלו על נייר. הוא רשם. משם הוא נסע, היה לו חוש יחסי ציבור טוב. וואו. הוא נסע לגלי צהל, לאולפן ברמת גן. כן, ברחוב הפודים שם, כן, ברכס קורקר. בבית ספר המנחיל. והקליט את זה, בגלי צהל, וזה שודר באותו ערב. כל ישראל קיבל מגלי צהל את כנראה את הסרט ולא החזיר אגב, ושידר את זה גם כן, ומזה שכתבו את זה גם לעיתונים. זאת אומרת, מזה אנחנו יודעים שקיים. עכשיו בוא נספר לך את ההמשך, יש לי גם המשך מימי גלי צהל. לימים החלטנו לעשות לרוי רוטברג תוכנית לחיות בגלי צהל במלאת 20 שנה, ב-76. הסתבר שלא יודעים איפה ההקלטה. בגלי צהל אמרו, אין לנו. בכל ישראל אמרו, אין לנו. והיו ארכיונים יפים ומסודרים. כן, אין צריך לנו. לומר את זה. אני מתקשר לדבר עם אחד, חבר טוב של רוי, קראו לו נפתול, נפתלי אדלר, והזמנתי אותו לתוכנית. הוא היה איתו, גדל איתו ביד אליהו. הוא אומר, אתה יודע שיש לי את ההקלטה. מה? איך יש לך את ההקלטה? הוא אומר, תשמע, לפני כמה שנים, 10 או משהו כזה, אני החלטתי שאני רוצה את ההקלטה. פניתי לכל ישראל בשם המשפחה. ואמרתי להם שאני רוצה את ההקלטה, שיעשו לי בבקשה את זה ב3 עתקים. אחד לי, אחד למשפחה, ואחד עוד אחד. אז תדע לך שיש לי היום 2. אם אתה רוצה בגלי צהל, נתן לך מתנה. וככה חזרה ההקלטה בגלי צהל בשנת 76. של אחד הנאומים החשובים בהיסטוריה, שתקף בכל מילה ובתו עד היום. נאום אקטואלי מאוד. שאנחנו קצת נעלבנו. במה נעלבת? נעלבנו כי הוא דיבר שם שאנחנו היינו, רוי היה שענן מדי. זאת אומרת, השקט, איך זה שם? עיוורת עיניו. וכדומה. עכשיו, גם אנשים שאלו אותנו. מאוד מאוד צדק, הוא כל כך צדק. אני יודעת שגם תומי וזה, אני כמעט הלכתי שם, היינו באמת שעננים. היינו שעננים. בלי נשק, מתקרבתם לגבול וכו'. כלום, אנחנו האמנו באדם. א', היינו שעננים, ב', היינו תמימים, וג', אתה לא יכול אחרת לחיות. אם אתה כל פעם, כל הזמן תחיה רק בפחד. במין. ובמתח וכדומה, אתה לא תחיה. ולכן אנחנו האמנו, היינו גם אומרים לעצמנו, הנגב, הנוף שלו לא יפה. אנחנו נסדר את הנוף. הביטחון, הסתדר פעם אחת. ולכן דיין כאילו דיבר שאנחנו שעננים ולא אחראים אם אתה רוצה. אבל עזוב, זה נאום גדול. איך אפשר אחרת? למה אתם לא קיבוצניקים בנחל עוז היום? זאת אומרת, מה הוציא אתכם מנחל עוז? את זה לא אכפתי שאתה צפה. אז אני אגיד לך מה הוציא אותנו. תראה, בגדול הוציא אותנו, אתה לא תאמין מה. הניצחון של צה"ל במלחמת סיני. תשאל למה. תראה, אנחנו היינו 3 שנים, כמו שדיברנו קודם, בלוע של האריה. הפגזות ועיריות וחברים שנהרגים ומתחים. ההורים שלנו השתגעו. שלא יהיה הבנות, השתגעו. הם הציעו להזיז את הקיבוץ. הציעו להזיז את הקיבוץ.
כל מיני דברים כאלה. להציל את הילדים. כן, בדיוק. עכשיו, ב-56, היינו פייטרים גדולים, אני הייתי רגם בכלל, ופתאום ביום אחד, כל הרעש הנוראי והמתח התפוגג לגמרי. ההגשה הייתה שעזה שלנו, היינו גם בעזה ביום הראשון, נסענו לשם, עזה שלנו, די, נגמרו הימים הנוראים. ותוך 3-4 שבועות קרה בקיבוץ, הייתה קריסה חברתית. פתאום כמה מהחבר'ה אמרו לעצמם, זה כבר לא נוראים לעזוב. כן. התפקיד שלנו נגמר. כן. כאילו כן. על בספר מול הזה. עד אז לא עזב אף אחד. וגם אנחנו התחלנו, תשמע, מסתבר שהמתח יצא מאיזה מקום, אתה מבין, אני לא יודע, התפרקות או ה... ואנחנו החלטנו שאנחנו היינו כבר נשואים. אני מאוד מאוד רצה ללמוד. לי היה משבר אחר. הייתי חולה קצת, עבדתי בנוי, ואמרו לי שאסור לי לעבוד בשמש. ועבדתי שבוע שלם במחסן, ואמרתי, מודקה, עד כאן. עכשיו, זה התחבר, זה התחבר. אבל זה התחבר גם לתחושה שזה כבר לא נורא יעזוב. זה... אנחנו לא מחזיקים את המדינה. ואז אנחנו הודענו למזכיר שאנחנו עוזבים, הוא אמר לנו את האמירה הידועה, בואו תיקחו 3 חודשים חופש, מה שקרה חופשת מצב רוח, ואחר כך נראה, ואנחנו החלטנו כבר ש... ואז התחלתי עם העיתונות ב-57, כן? אבל אין ספק, אין ספק ש... איך אפשר להגיד? אתה יודע איך אומרים? אפשר, לא, אפשר להוציא אותנו מהקיבוץ, אי אפשר כנראה להוציא את הקיבוץ מאיתנו, אתה מבין? במובן של 3.5, בדיוק 3.5, מיולי 53 עד 1 בינואר 57. מדהים, ממש זמן סוף קדש מבחינת הנסיגה והיציאה מסיני. לא, לא הייתה נסיגה. הכתבה הראשונה שאני כתבתי בעיתונות הישראלית, בעיתון נוער, שפנה אליי העורך, שמואל שי, נכתוב נגד הנסיגה. עיתון במעלה. עיתון במעלה, נגד הנסיגה. כי אז דיברו, היה הפגנות נוראות בתל אביב, יגאל אלון, וכל מיני כאלה שלא ניסוג ואסור לסגת. אבל חברים, המחבש הבינלאומי היה יותר חזק, כולל הטילים שרוסיה... סובייטסקיה. כן, שרוסיה ככה לא רמזה, אמרה שבקרוב תקבלו את הטילים שלנו, עליכם. יש פה בבית, במובן של המשפחה, כשאתם מסתכלים למטה במורד למטה למעלה במורד או במעלה הדורות, יש לכם המשך גנטי? זאת אומרת, יש בבין הצאצאים מי שימשיכו אתכם עם אותם תחומי עניין? לא בדיוק, לא בדיוק. אני חושבת שהם ברחו משהו יותר רחוק. לפחות הבן שלנו הלך להיות מהנדס מכונות, אתה מבין? כן. אבל רגע, רגע, הוא חוטא, הוא חוטא, במרכאות, בכתיבה שירים, או תרגומם יותר נכון, אתה יודע מאיזה שפה? מאספרנטו. אז לגמרי... גילינו את זה במקרה. במקרה גילינו את זה, נקשה אלינו אתם ההורים של אמיר נאור, הוא מתרגם מצוין מאספרנטו. זה היה חדש בשבילנו. פה בבית אפשר בארוחת שבת לספר סיפור מסיפור ארץ ישראל, או סבא אתה חופר? גם וגם. לא, קודם כל... לא, הם מנומסים נורא. אני מזכיר לך שבשנה האחרונה... רגע, אני רוצה לספר משהו. ביתנו הקטנה, יעל, שהיא גם כן דוקטור למדעי הסביבה, יעל רם שמה, אשתו של... כן. אמרה לה, שהיא זוכרת, שהיא בשנות ילדותה המוקדמות הייתה נרדמת על סיפורי ארץ אהבתי. הוא סיפר לה כל לילה לפני השינה סיפור. הייתי, לא, למה? היא הייתה פיילוט שלי. היא הייתה פיילוט. קהל... הנה, תמיד אני מביא, אני... קהל שבוי. אני בזמנו כתבתי ספר בשנות ה-70 שקוראים לו למעלה למגדלה, רחוב עוד ב... מלחמת השחרור, מיומנם של ילד. שגם היה תיאורים של המצב בכלל. ובמרץ 48 המצב הוא רע מאוד. בכלל לא ברור אם המדינה תקום, אם יש מי... והיא, אחרי... היא הייתה שוכבת, הייתי יושבת על ידה ומספר לה,
מהספר, כותב ספר ומספר לה פרק. ואז היא אמרה לי, אני תמיד מביא את הדוגמה הזאת, היא אמרה לי, אבא, מי ניצח בסוף? איך זה נגמר הסיפור? וכשאת כותבת שיר, ונגיד בין השירים היותר מוכרים וידועים, אז את מביאה את זה פה, שמה את זה בשולחן, נותנת לכולם לעיין, להביע דעה, או בכלל הם לא יודעים? אין להם מושג. מודקה מגלה כל הזמן שירים שלי שהוא לא מכיר. לא רק זה, תראה, אל תשכח שאנחנו מדברים על כל כך הרבה שנים. פעם זה עוד היה ילדים יותר קטנים, היו מדברים... תראה, היום, מה זה ילדים? היום הבת שלנו בת 60, אתה מבין? אז ככה שזה לא... עכשיו, נכדים זה בכלל עולם אחר. יש ביניהם כאלה שכן מתעניינים פה ושם בדברים, אבל זה באמת עולם אחר. תראה, מה אתה רוצה? יום אחד באו הנה שני נכדים, אחד בן מה? נגיד בצבא, בחיל האוויר, הבן של יעל ואייל, והשני קטן ממנו בשש שנים, נדמה לי, משהו כזה. והם רואים פה קלטת אודיו. כזה? כן, קלטת. והילד היותר צעיר שואל אותך לו, מה זה? אז הוא מסביר לו. אף פעם לא ראיתי דבר כזה. אתה מבין? זה עוד סיפור. מצד אחר, יש לנו, זה שהיום יבוא הנה עידן, הוא צעיר מאחיו בעשר שנים. זאת אומרת, ישנה בת והוא... אז לימים אומר לי אח שלו, אלעד, שמע, אחי הקטן עידן, אנחנו לא מות עודו. עשר שנים, כן? יש לנו נכדה אחת, אבל היא בלונדון, שאני שולחת לה כל ספר שירים שאני כותבת, או היא מתעניינת, היא באה. היא בכלל משפטנית, עורכת דין בחברה אמריקאית בלונדון, אתה מבין? גמרה פה את האוניברסיטת תל אביב, הייתה האסיסטנטית של... קוראים לה באוניברסיטה? דפנה ברק. לא, באוניברסיטה היא הייתה של... נילי כהן. נילי כהן, ואחר כך בבית המשפט העליון של דפנה ברק ארז, ואחר כך היא נסעה ללמוד בהרווארד, עכשיו היא תקועה בלונדון. תקועה גם בגלל הקורונה. כן, בגלל הסיטואציה. קיצור, יש לנו חיים מעניינים, אבל אני מציע שדיברנו מספיק. אני רוצה בשלב הזה להודות ללאה ולדוקטור מרדכי נאור, לאה ומודקה. יקירנו, להודות לצלם והעורך פלג לוי, ומזל טוב ליום הולדת 19 באוגוסט, יום הולדת 86, מודל 34. תודה רבה לכם שפתחתם את ביתכם ואת ליבכם. תודה לכם. תודה לכם. שמחנו.